אני אחפש בהמשך. תביא לי ברשת בלי תרגום בחלוץ. אני אחפש בלי תרגום. תתחיל, אני... אני אחפש בחלוץ של שוכנות. לא, לא, פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת בהעלותך שנת תשפ"ג. נקדיש את השיעור לעילוי נשמתו של הרב הגאון רבי ירחמיאל גרשון בן רבי צבי יהודה אדלשטיין זכר צדיק לברכה, ולהבדיל לרפואתו של הרב ישי בן מרים בתור שער חולי ישראל. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת בהעלותך שנת תשפ"ג עוסקת הפרשה במגוון רב של נושאים. הפרשה מתחילה בהדלקת הנרות, יש לנו בפרשה את טהרת הלוויים, יש לנו בפרשה את פסח שני, ענני הכבוד, חצוצרות, יש לנו יתרו, יש לנו וישאו מהר השם, יש לנו שני פסוקים שהופכים את החומש הזה לחומש בפני עצמו, יש לנו בפרשה את המתוננים ואת המתאהבים, בחירת 70 זקנים, ועד הדיבור שדיברו משה ואהרון, משה דיברו אהרון ומרים במשה. נעסוק היום בנקודה אחת בעזרת השם בסייעתא דשמיא שקשורה לפטירתו של היי צדיק, הגאון הגדול, מורנו, ראש ישיבת פוניביץ', הרב ירחמיאל גרשון, רב צבי יהודה. אני רוצה בעזרת השם לעסוק בענייני המנורה וממנו להגיע אל מרן זכר צדיק לברכה. בפרשת השבוע אומרת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה העלה נרותיה כאשר ציווה השם את משה. וזה מעשה המנורה, מקשה זהב עד ירחה עד פרחה מקשה היא, כמראה אשר הראה השם את משה כן עשה את המנורה. רש"י הקדוש על המילים הללו ויעש כן אהרון, אומר רש"י, מלמד שלא שינה. כל אחד שואל את עצמו מה הייתה הווה מינה שאהרון ישנה, צריך לומר מלמד שלא שינה. אז יש כמה וכמה תשובות בדבר, כל אחד הולך בדרכו וסגנונו. התשובה הראשונה מופיעה בשפת אמת. השפת אמת אומר שבדרך כלל אדם, אחרי שהוא עושה כמה וכמה פעמים או שנים רבות פעולה, אז יש לו מה שנקרא שחיקה, נעשה כמצוות אנשים מלומדה, אין לו התרגשות מחודשת. הנחת תפילין שלנו הבוקר לא הייתה שונה מאתמול. אותה הנחת תפילין, אותה התעטפות בטלית, לא הייתה לנו איזו הרגשה מחודשת. אהרון הכהן הדליק במשך 39 שנים את המנורה ולא שינה, כל פעם באותו התלהבות כמו בפעם הראשונה, וזה מעלה עצומה שבן אדם מסוגל להביא את עצמו לרגשות ולעשות את זה כאילו התחיל פעם ראשונה, זה דבר מעלה נפלאה ביותר. פירוש שני מופיע בחתם סופר ובעוד מפרשים, שמה שנאמר כאן, יש כאן חשיבות מסוימת במה שנאמר מלמד שלא שינה. למה? מה התשובה? ידוע לכולם מה שכתוב בתורה הקדושה בספר שמות, אומרת התורה בפרק למד, פסוק ח', שכאשר באותו זמן שמדליקים את המנורה, באותו זמן מטיבים את הנרות. זה נעשה באותו זמן, כך אומרת לנו התורה, נקרא את הפסוק בפנים, בסוף פרשת תצווה. ובהעלות אהרון את הנרות בין הארבעים יקטירנה, קטורת תמיד לפני השם לדורותיכם. מתי שאהרון מקטיר את הנרות, אז עושים את הקטורת. זה תמיד בא בו זמנית. כהן לא יכול לעשות את שני הפעולות בבת אחת, או קטורת או נרות. הוא צריך להחליט מה הוא עושה. אם היית שואל אדם מה לבחור, כל אחד מאיתנו היה, דעתי, היה בוחר קטורת. למה היה בוחר קטורת? כי בקטורת יש מעלות עצומות. חוץ מזה שקטורת מעשירה, כמו שכתוב בחז"ל, שלא היו נותנים לכהן להקטיר קטורת יותר מפעם אחת. למה? כי הקטורת הייתה מעשירה, אז ככה לא נוהגים לתת סנדקאות, היות והסנדק הוא כמו הקטרת קטורת, לא נוהגים לתת לאדם במשפחה אחת יותר מאשר פעם אחת. יש כאלה שנוהגים
אצל משפחות האדמו"רים נותנים כל הזמן לאדמו"ר, כי גם האבא וגם הסבא כולם שייכים לאותו אדמו"ר, אז מילא כולם כל הזמן נותנים לאדמו"ר. אבל כתוב שמחלקים את זה, נותנים את זה לכולם, לכן לא נותנים לכהן יותר מפעם אחת, כיוון שיהיה אפשר לחלק את זה בין אנשים רבים. זה מה שמצאנו בעניין הזה. אז אם ככה, בזמן שמקטירים את הקטורת, באותו זמן מטיבים את הנרות, אם היו נותנים לבן אדם בחירה, כהן, או להקטיר קטורת או להדליק נרות, הוא ודאי היה בוחר בהקטרת קטורת, וזאת למה? מסיבה פשוטה מאוד. הקטורת מעשירה זה דבר אחד, אבל הקטורת יש לה מעלה שאין לאף אחד. הדלקת המנורה כשרה בזר, גם גזם זר יכול להדליק את המנורה. איך הוא יגיע לשם, איך הוא יגיע להדלקה, עם מקל, כל השיטות, לא ניכנס לזה, אבל הדלקה כשרה בזר. הטבת הנרות היא דווקא בכהן. מכאן לומדים המפרשים שגדולה הכנה למצווה יותר מהמצווה עצמה, כי הטבת הנרות קשורה דווקא לכהנים. והדלקת הנרות גם כשרה בזר. לומדים מכאן המפרשים שמכאן אתה לומד את היסוד של ההכנה למצווה יותר גדולה מהמצווה עצמה. אז הדלקה כשרה בזר, קטורת, אנשים היו מוכנים לשלם בחייהם כדי להקטיר קטורת. איפה מצאנו את זה? בקורח ועדתו, אומר הנציב מוולוז'ין, בשלמה קורח, כולנו יודעים שהוא חשב שאולי הוא יצא מזה. למה? הוא ראה שעתיד לצאת ממנו שמואל, אז הוא אמר, אם יצא מן שושלת של שמואל, אז ודאי שאני הופך להיות הכהן. ה-250 איש ידעו שימותו, אז מה פתאום הם עשו את זה? מה התשובה? אומר הנציב מוולוז'ין, הם עשו את זה בגלל שהם ידעו שהם מקטירים קטורת. אנחנו אין לנו הבנה מה זה קטורת. קטורת זה דבר מיוחד מאוד. אתה רואה שכהנים גדולים בבית שני היו מוכנים לשלם הרבה כסף ולהקטיר קטורת, אפילו שעשו את זה כשיטת הצדוקים ומתו, היו מוכנים להקטיר קטורת ולמות. אני לא יודע לך להסביר לכם מה זה הקטורת הזאת, אבל זה מה שאני רואה, שהקטורת הזאת היא נחשבת כדבר כל כך חשוב, שאנשים היו מוכנים להקטיר קטורת ולהסתלק מן העולם. אז זה לא רק הם, זה לא רק 250 מקטירי הקטורת אצל קורח ועדתו, אותו דבר גם מצאנו, גם אצל הכהנים הגדולים. אומרים חז"ל, 420 שנה שהיה בית שני, היה 300 כהנים גדולים. תוריד משם את שמעון הצדיק 80 שנה, ותוריד את יוחנן כהן גדול 40 שנה, ורבי ישמעאל בן פאבי, רבי אלעזר בן חרסום, עוד 21 שנה. יש לך 141 שנה שהיו כהנים כשרים. היו עוד שנים שהיו כהנים כשרים, זה לא שלא היו, היו גם עוד כהנים כשרים. אבל אחרי זה קנו את זה כבר בכסף, זה המסחר, זה הלך בכסף. לא אומר שכל מי שקנה בכסף הוא היה כהן לא כשר. היו כהנים כשרים ועשו את זה בכסף, מכרו את הדבר הזה בכסף. אדם קנה בכסף, אם הוא היה צדוקי, הוא היה מת. אם אתה יודע שאתה מת, אז בשביל מה להקטיר? אין לנו הבנה מה מונח בזה, אבל אתה רואה שאנשים מוכנים לשלם הון עתק ולהקטיר קטורת. הם יכולים להגיד לי שזה כבוד, ויכול להיות שאתם צודקים. להיות כהן גדול אפילו לא ליומיים, זה גם כן משהו, יכתבו על המסבה שלו. פה נטמן כהן גדול בשנת כך וכך, וזהו. וכיהן בסך הכל 10 ימים. זה גם כן משהו. אבל עם כל זה, אנשים שמוכנים למות בשביל הדבר הזה, זה מראה לך שהקטורת זה דבר חשוב מאוד, ייחודי בפני עצמו, לעשות קטורת, ודברים נעלים מאוד, נכנסים ממקף והמחתה לקודש הקודשים, אלה לא דברים פשוטים. ועם כל זה, אהרון אמר, הבנים שלי יעשו את הקטורת, אני אדליק את המנורה. מכאן אומרים חז"ל, ללמדך שאהרון הכהן מלמד שלא שינה. מה הייתה מעלה שלו, שלא שינה? הוא כל הזמן בחר בקטורת, אפילו פעם אחת הוא לא ביקש להחליף ולעשות, הוא כל הזמן עשה במנורה ולא ביקש פעם אחת להקטיר קטורת, רק מתי שהוא נכנס, ביום הכיפורים, עם הקטורת, שם הוא עשה את זה, ובאופן עקרוני הוא נתן את זה לבנים שלו, לא הוא עצמו עשה, וזאת למה? אז המפרשים כאן, כל אחד לוקח את זה לכיוון שלו. יש אומרים שהוא בחר בקטורת, שהוא בחר בנרות, בגלל שהנרות היו עדות, כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת, דף כ"ב, שהיה במנורה עדות שישנה שכינה שורה בישראל, כי הנר המערבי לא היה כבה, היו צריכים להדליק אותו כל פעם מחדש, לכבות אותו ולהדליק אותו מחדש, וזה אומרת הגמרא, מסכת שבת, דף כ"ב עמוד ב', מחוץ לפרוך את העדות יערוך אותו, אז על עדות למה? עדות לכל באי עולם ששכינה שורה בישראל. אמר אהרון, אני עדיף לי להדליק את המנורה שיהיה עדות לכל באי עולם ששכינה שורה מישראל יותר מאשר קטורת. כמדומני שהחתם סופר באיזשהו מקום מביא סיבה נוספת, הוא אומר, כי הגמרא במסכת שבס אומרת הגמרא שהזהיר בנר הביא להם בנים תלמידי חכמים. אחד של זהיר בנר יש לו בנים תלמידי חכמים. אז אמר אהרון, עדיף לי הדלקת הנרות מאשר הקטרת הקטורת. אז מה שיש לנו כאן מלמד שלא שינה. פירוש נוסף, אומר המלבים,
שהעניין שהוא בחר דווקא את הנרות ולא את זה, הוא אומר פשוט מאוד, זה המניין של, עניין שלא שינה, הוא אומר המלבין פשוט מאוד, כל פעם היו מסמים חצי לוג, והחצי לוג הזה היה מספיק כדי לדלוק, בנר המערבי שמו חצי לוג, וזה דלק עד הערב, אם לא שהיו מחבים אותו, הוא היה ממשיך לדלוק, אז אם ככה, בשביל מה צריך לשים חצי לוג? אם אתה רואה שזה שמן של נס, אתה יכול לשים גם רבע לוג וזה ידלק, אז מה פתאום לשים? מלמד שלא שינה, אם אמרו חצי לוג, אף על פי שזה דלק בנס, אז הוא לא, אז לא שינה, עשה את אותו דבר. תירוץ נוסף מופיע בעוד כמה מפרשים, והמהר"ל דיסקין מעריך בזה, הוא אומר פשוט מאוד, הרי כתוב של המנורה היו מדרגות, היו שלוש מעלות לעלות למעלה. וחז"ל הקדושים כותבים שהארון היה הגובה שלו בדיוק כמו משה רבנו, הגובה שלו היה 10 אמות, זה 5 מטר גובה, כך מביא דעת זקנים מבעלי התוספות, הוא היה 5 מטר גובה. בכלל הוא לא יכול לעלות על מדרגות. למה לא יכול לעלות על מדרגות? כיוון שאם הוא 5 מטר במשכן, הוא כבר נוגע ביריות שלמעלה. הוא לא יכול לעלות על מדרגות. הוא עצמו מגיע כבר עד סוף הקרשים, אז הוא לא יכול לעלות. מבחינתו, לעלות על המדרגות זה מקשה עליו פי כמה. אם הוא עומד על הרצפה, כל כהן עשו לו מעלות מסיבה פשוטה מאוד. כי אם הגובה שלו 1.80 מטר, והמנורה עצמה היא 1.80 מטר, אז הוא, אם הוא מרים את הידיים ומטפל בזה, הוא מרים את הידיים שלו מעל הציץ. אז אם הוא עולה על המדרגות, אז הוא לא מעלה את הידיים על הציץ, הוא מתכופף ומטפל בקנה המנורה. אבל אהרון הכהן, שהגובה שלו, אם נאמר שהגובה שלו היה 10 אמות, 5 מטר גובה, לטפס עוד 3 מדרגות, אתה מגביה אותו עוד יותר, לא יותר פשוט שיעמוד על הקרקע ויטפל בזה, הוא לא מעלה את הידיים מעל הציץ, אז הוא יכול לטפל בזה על הרצפה, למה הוא צריך לעלות על מדרגות? חז"ל, והיה אז כן אהרון, מלמד שלא שינה, יש מדרגות, אני עולה על המדרגות, ואני כופף את עצמי ברגע שעולה מדרגה אחת, הוא על המקום, היה צריך לכופף את עצמו למטה, מלמד שלא שינה, אף על פי שהוא היה גבוה, הוא עשה את אותו פעולה. אלה הדברים שמביאים רבותינו מסביב לרש"י הקדוש, שאומר מלמד שלא שינה, אלה דברי רש"י והמפרשים מסביב. בא רש"י ושואל שאלה, למה נסמכה פרשת מנורה לפרשת נשיאים? השאלה היא הרבה יותר קשה, מה זה למה נסמכה? השאלה היא יותר קשה, מה בכלל עושה כאן מנורה? דיברת מנורה כבר פרשת, דיברת מנורה פרשת תצווה, ואתה יקחו אליך שמן זית זך. קראת מנורה גם בפרשת אמור, עוסקת התורה בעניין המנורה בסוף הפרשה, לאחר שהתורה מביאה את כל רשימת המועדים, עוסקת התורה בעוד שני דברים, מה שני הדברים? גם במנורה וגם בלחם הפנים, שני דברים התורה מביאה, וידבר השם אל משה לאמור, צו אל בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור לעלות נר תמיד, מחוץ לפרוכת העדות באוהל מועד, יערוך אותו אהרון מערב עד בוקר לפני השם, תמיד חוקת עולם לדורותיכם. על המנורה התורה יערוך את הנרות לפני השם תמיד. הנה יש לך תורה, מדברת פרשת סמור וגם פרשת תצווה. למה צריכים לחזור על זה עוד פעם? בשביל מה התורה צריכה לחזור בפרשת בעלותך שוב פעם על הנרות? אומר רש"י, למה התורה חוזרת על הנרות? ולמה זה נסמך כאן לפרשת נשוא? כיוון שפרשה קודמת קראנו על קורבנות הנשיאים. כל נשיא הביא קורבן, ודיברנו בשבוע שעבר בסייעתא דשמיא, דיברנו על כך אמנם לא פה, אבל במקומות אחרים, דיברנו על העניין של הקטרת הקטורת של הנשיאים, שהקטרת הקטורת של הנשיאים היה דבר ייחודי מאוד. הם הביאו שעיר לחטאת בלי חטא. הם הביאו גם, הביאו כף אחת 10 זהב מלאה קטורת, למרות שזה קטורת יחיד. אין דבר כזה קטורת יחיד, קטורת צריכה לבוא משל ציבור. הם הביאו כף אחת 10 זהב מלאה קטורת. בדבר נוסף שהם הביאו, שאפרים הביא ביום השביעי, שבת קודש, שהוא הביא קורבן, נשיא לבני אפרים, אלישמע בן עמיהוד, הביא קורבן ביום השביעי, זה היה שבת. אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא עשה כאן דבר מיוחד, ככה אומר שלמה המלך בשיר השירים, אכלתי ירי עם דבשי, שתיתי יני עם חלבי, עריתי עם אורי. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא עשה כאן דברים למעלה מגדר הטבע. אז נתקנה בהם אהרון, אהרון ראה שמביאים קורבנות והוא לא הביא. אם הוא לא הביא, חלשה דעתו. אז למה אתה לא מביא? מישהו אמר לך לא להביא? אומרים כל המפרשים, הוא לא הרגיש את זה בפנימיות, אלא מה? חיקוי אחריהם, חיקויים הוא לא רצה לעשות, חיקויים יש הרבה אנשים שמחכים, זה לא עבודה. הוא רצה לעשות עבודה שהוא מרגיש מבפנים, שהקדוש ברוך הוא מכוון אותו לעבודה הזאת. סתם עבודה שנעשה את עבודה חיצונית, את זה הוא לא הרגיש בעבודה החיצונית הזאת, הוא לא הרגיש את הקרבת אלוקים הזאת. ולכן, היות והוא לא הרגיש בקרבת אלוקים הזאת, אז לכן הוא לא הקריב את הקורבנות. אחרי זה שהם הוקרבו, חלשה דעתו, ראה שגם אפרים הביא. אם אפרים הביא, אז הוא הבין שהוא כבר לא יביא קורבנות. כי אם אתה מחלק את אפרים ומנשה, יוצא החוצה יוסף ולוי, לא נמצאים בתוכו.
אמר, הנה, אני כבר לא מביא. אז חלשה דעתו שהוא לא היה, לא בלא שבטו. אומר הפירוש המעט יוסף, אומר במדרש, מה חלשה דעתו? הוא חשב שקורבנות הנשיאים אלה קורבנות שיהיו בשביל מה לכפר על חטא העגל. אומר, כנראה שהקדוש ברוך הוא לא נתן לי את ההרגשה להביא קורבן, כי אני עשיתי את העגל. והוא לא נתן לשבט שלה, כי אני המייצג אותם. אם אני מייצג את השבט הזה, לכן הקדוש ברוך הוא לא רצה שאני אקריב את הקורבן הזה. ולכן הקדוש ברוך הוא מנע ממני את ההרגשה הזאת להביא קורבנות. לכן חלשה דעתו. אמר לה הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. אתה מקריטיר, אתה מעלה את הנרות בכל יום. הקורבנות, כל זמן שבית המקדש קיים, הם נוהגים. אבל הנרות לעולם אל מול פני המנורה יאירו. וכל הברכות שנתתי לך לברך את בניי אינם בטלים לעולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הקורבנות יתבטלו ברגע שיחרב את המקדש. אבל הנרות תמיד יהיו, אלה הדברים שכותב המדרש. בא הרמב"ן במקום ושואל רשימה של שאלות על דברי חז"ל קדושים אלו. הוא אומר, אני לא מבין מה הנחמה הגדולה שנאמר לו כאן, שהנרות לעולם יהיו. הוא אומר, חוץ מזה, אני לא מבין מה זה הנרות. באותו רגע שנחרב בית המקדש, אין קורבנות ואין גם נרות, אז מה הוא ניחם אותו שהנרות לעולם יהיו? מה הנחמה שיש כאן? כך שואל הרמב"ן שאלה מספר אחת. שאלה מספר שתיים, אומר הרמב"ן, מה הוא אמר לו שלך גדולה משלהם, שאתה מה גדול משלהם? שאתה מדליק ומיטיב את הנרות. הוא אומר, מה הנחמה הגדולה בהדלקת והטבת הנרות? הוא אומר, אני לא מבין, יכל לנחם אותו בדברים הרבה יותר גדולים מהדלקת הנרות. שוב, הדלקת הנרות תשרה בזהר. מה ניחם אותו שאתה מדליק את הנרות? מה הנחמה הגדולה שיש כאן? שואל הרמב"ן. יכל לנחם אותו בקטורת. אתה מקטיר קטורת, קטורת מעלה גדולה יותר, ככה נאמר בפרשת וזאת הברכה. ישימו קטורה באפיך וחליל על מזבחיך. פירוש דבר, הבטיח לו הקדוש ברוך הוא שהוא יזכה למה? אתה מזכה להקטיר קטורת. חוץ מזה, כל עבודת יום הכיפורים, כל העבודה של יום הכיפורים, סביב אהרון הכהן, הכל נמצא על הכתפיים של הכהן הגדול. הוא זה ששולח את השעיר, הכל נעשה איתו, הכל נעשה מסביבו. אז למילא המעלה שלו היא המעלה העליונה ביותר, אז מה הוא ניחם אותו דווקא בהדלקת המנורה? יש לו קטורת, יש לו יום כיפר, הוא נכנס לפני ולפנים, כולם מסתכלים, אמת, מה נהדר היה כהן גדול בצאתו מבית קודשי הקודשים, בלי פגע, כולנו שרים בהתרגשות את השיר הזה ביום הכיפורים. כל עבודת יום הכיפורים עליו, שבעת יום הכיפורים מקדימים, מפרישים אותו מהבית שלו, מכינים אותו לעבודת, הכל נמצא על הכתפיים של הכהן הגדול. נו, מה הוא ניחם אותו על דקת המנורה? מה שנחם על דקת המנורה, שואל הרמב"ן, יש עוד מישהו בעולם שמקטיר מנחת חביתין בכל יום? מי מקריב מנחת חביתין כל יום? רק הכהן גדול. כהן אדיוט, פעם אחת בחיים שלו, שהוא נכנס לעבודה, יש לו מנחת חביתין. הכהן הגדול, בכל יום מנחת חביתין, כל יום עבודה חדשה, התרגשות חדשה, זה העבודה שלו, כהן הגדול. שואל הרמב"ן, אז מה הוא ניחם אותו בהדלקת המנורה? כך שואל הרמב"ן. וחוץ מזה אומר, גם השבט שלו, והוא קדוש השם, עומד בהיכלו לשרתו ולברך בשמו, ושבטו כולו משרתי השם. מהו חלשה דעתו שלא היה הוא ולא שבטו? שבט לוי משרתי השם, אז מה חלשה דעתו? כך שואל הרמב"ן, הוא לא מבין מה נעשה כאן. עוד הוא מבין, אני לא מבין. ומה טעם לחלישות הדעת הזאת? והלא קורבנו גדול משל נשיאים, שהקריב בימים ההם קורבנות הרבה כל ימי המילואים. שבעת ימי המילואים הקריב אהרון הכהן, אז מה קרה? מה חלישות הדעת שלו הביאו קורבנות? גם הוא הקריב קורבנות, מה שאף אחד לא הקריב, אז מה קרה? מה מונח כאן? עוד הוא אומר, אני לא מבין, אלא מה תאמר? שהחלישות הדעת שלו הייתה שהקורבנות שהוא הקריב היו חובה, והקרובות שהנשיאים הביאו היה נדבה, אז אולי חלשה דעתו שהם הביאו נדבה והוא הביא חובה. אז יכול להיות שזה החלישות הדעת. אם תגיד שזה העניין, אז מה אתה מנחם אותו בהדלקת המנורה? גם המנורה זה חובה, אז מה אתה מנחם אותו? אם אתה אומר לו, תשמע, הם הביאו בנדבה, אני רוצה להביא גם בנדבה. אז מה אתה מנחם אותו בהדלקת המנורה? שואל הרמב"ן, הדלקת המנורה גם היא חובה. אומרת התורה, בעלותך את הנרות, אמרו פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. התורה מצווה אותו להדליק נרות, אז מה הנחמה הגדולה שיש כאן? בא הרמב"ן ואומר תשובה, והתשובה של הרמב"ן היא באמת נפלאה ביותר. הוא מצא אותה במגילת סתרים לרבנו ניסים, והאמת שזה כתוב גם במדרש. כותב הרמב"ן, ראיתי במדרש, כיוון שהקריבו 12 שבטים ולא הקריב שבט לוי, אמר לה הקדוש ברוך הוא למוישה, דבר אל אהרון ואמרת אליו, יש חנוכה אחרת שיש בה הדלקת נרות, ואני עושה בה לישראל על ידי בניך. מה? מה אני אעשה על ידי בניך? ניסים ותשועה.
על ידי בניך יהיה בנרות האלה ניסים ותשועה. למה יהיה ניסים ותשועה? חנוכה קרויה על שמם, שתהיה חנוכת בית חשמונאי, ולפי כך הסמיך פרשה זו לפרשת חנוכת המזבח. אומר הרמב"ן, מה הנחמה הגדולה שהוא נחם אותו? הוא נחם אותו בעזרת השם, בבית שני יענס על ידי מתתיהו, כהן גדול ובניו, ובעקבות הנס הזה יהפוך ימי החנוכה לשמונה ימי הלל והודאה, ויגידו הלל, וכולם בעזרת השם יודו וישבחו לבורא העולם, אז הוא נחם אותו בחנוכה. ממשיך הרמב"ן, וראיתי עוד בילמדנו, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לך אמור לאהרון, אל תתיירא, לגדולה מזו אתה מוכן. הקורבנות, כל מה שבית המקדש קיים הם נוהגים, אבל הנרות לעולם אל מול פני המנורה יאירו. וכל הברכות שנתתי לך לברך את בני ישראל אינם בטלים לעולם. והנה דבר ידוע, אומר הרמב"ן, כשאין בית המקדש קיים והקורבנות בטלים מפני חורבנו, אף הנרות בטלות. אבל לא רמזו, אלא לנרות החנוכה של חנוכת בית חשמונאי, שנוהגת אף לאחר החורבן בגלותנו, וכן ברכת כהנים, הסמוכה לחנוכת הנשיאים נוהגת לעולם. אומר הרמב"ן, ולפי כך דרשו סמוכים לחנוכת הנשיאים מלפניה ומאחריה. לפני חנוכת הנשיאים יש לך מה? ברכת כהנים. אחרי חנוכת הנשיאים יש לך, בעלותך את הנרות, אז יש לך כאן שני דברים שהם לעולם. דבר ראשון, יש לך את הברכות שהם לעולם. ודבר נוסף, יש לך את נרות החנוכה שזה לעולם. טוב, עד כאן דברי הרמב"ן הנפלאים שפותחים אור על כל נושא הדלקת הנרות בסייעתא דשמיא. בא אלשיך הקדוש ושואל מיד שאלה, אומר אלשיך הקדוש, מה הנחמה? המנורה היא מדאורייתא. המנורה, התורה מצווה את אהרון הכהן. מה מצווה אותו? בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. חנוכה זה מדברי סופרים. חנוכה זה לא מדאורייתא, זה מדברי סופרים. ויודע חנוכה מדברי סופרים, במה נחם אותו? אחד. שתיים, אומר, מה הנחמה שיש לך כאן? הוא לא מבין, לא מבין. הרי זה בסך הכל מנהג שחכמים הניגו לנו לעשות זכר לנס, אז הוא מנחם אותו. חוץ מזה, הנחמה היא לא לכהנים בלבד, שואל אלשיך הקדוש. כל עם ישראל מזיק נרות חנוכה, אז מה הוא ניחם אותו? כולם מדליקים, בכל בית יהודי מדליקים נרות חנוכה. אז מה אתה מנחם אותו? מה הנחמה שיש כאן? כך שואל אלשיך הקדוש. טוב, שאלה נוספת ששואל, חוץ מאלשיך הקדוש, שאלה נוספת ששואל רש"י הקדוש, מה זה אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות? מה זה שיאירו שבעת הנרות? מה אומר לנו רש"י? אומר לנו רש"י דבר חידוש, יש את הנר המרכזי, זה נקרא פני המנורה. יש לך נרות מזרחיים ויש נרות מערביים. אתה מצדד את כולם שיפנו לכיוון מה? כולם יפנו לכיוון הנר המרכזי. אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. מה הכוונה אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות? שכולם יאירו לכיוון הנר המרכזי. ככה רש"י כותב כאן. הוא אומר שיאירו שבעת הנרות, שישה שעל ששת הקנים, שלושה המזרחיים פונים למול הממצאי, ושלושה המערבים, ראשי הפתילות למול האמצעי. למה צריכים לעשות את זה דווקא למול האמצעי? אומר רש"י, כדי שלא יאמרו לאורה הוא צריך. כדי שלא יגידו שהקדוש ברוך הוא פיזר את האור כי הוא צריך את האור. הוא לא צריך את האור. הקדוש ברוך הוא מקור האור של העולם, הוא לא צריך שידליקו לפניו, כמו שהמדרש מרחיב בזה בסייעתא דשמיא. אנחנו לא ניכנס להרחבה הגדולה שהוא מדבר על זה, אבל אומר הקדוש ברוך הוא לא צריך את האור הזה. רבותיי, לא רק שהקדוש ברוך הוא לא צריך את האור הזה, אני רוצה רק לעמוד על נקודה אחת. איך היה אור במשכן? במשכן לא היה שום חלון. שום חלון. אם לא היה שום חלון, איך ראית מה אתה עושה בפנים? מה תגידו? מהפתח נכנס אור. מה היה עושה הכהן הגדול שנכנס לקודש הקודשים ביום הכיפורים? מה היה עושה? אומרת הגמרא, נכנס לקודש הקודשים ביום הכיפורים, היה מניח את המחתה עם הקטורת בין הבדים, ומניח אותה שם. מאיפה היה אור? מאיפה אור? אין שום חלון שם. יש מה? יש לך מחיצה, אז איך יש שם אור בפנים? מה התשובה? אומר הירושלמי, אתה יודע מאיפה יש אור? האור שיש שם מגיע מהלוחות. הלוחות, הארון, למה קוראים לו ארון? אתה יודע למה קוראים לו ארון? כי הוא מקור האור, כי בו נמצאת הלוחות הקדושים שנקראים אור. כמו שנאמר, נר מצווה ותורה אור. כמה פעמים כתוב אור בבריאת העולם? ויהי אור, ואומר אלוקים יהי אור. כמה פעמים כתוב אור? חמש פעמים חז"ל. כנגד מה חמש פעמים חז"ל? כנגד חמישה חומשי תורה. כנגד זה כתוב חמש פעמים אור, ככה אומר המדרש, תחילת בראשית. יוצא שהתורה נקראת אור,
זה השם של התורה הקדושה, היא נקראת אור. אומר הירושלמי, הקדוש ברוך הוא לא צריך אור. למה? אם הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב בפסוק בדניאל, הוא נהורה עימי שריה, הקדוש ברוך הוא יש לו אור בעצמו, הוא לא צריך את האור שלך. אם הקדוש ברוך הוא לא צריך את האור שלך, הארון ממנו היה יוצא אור, הוא היה מאיר את כל המשכן. אז מלך שהיה נכנס, היה לו את האור של, שיוצא מהארון. מה עשו בבית שני? שואל הירושלמי, מה עושים בבית שני? בית שני לא היה ארון. הארון גנז אותו ישעיהו, איפה הוא נמצא? אז מה היו עושים? אומרת הגמרא, היה שם איזה בליטה כזאת, והבליטה הזאת קוראים לה אבן השתייה, והיה מניח אותה. איך היה מניח? אומר הירושלמי, לא היה ארון. אז מאיפה היה אור? היה מגשש. ככה אומר הירושלמי, היה מגשש. אין את התורה, אין את האור. אם אין את האור, אז איך רואים מה נעשה בפנים? היה מגשש, כך כותב הירושלמי. היה מגשש, והיה מאיר לו דרך הגישוש, שהיה ככה, היה מוסף, והיה מניח את המחתה. זה מה שכתוב שם. רבותיי, למדנו מכאן שהקדוש ברוך הוא לא צריך אור. אתם רוצים ראיה? ששלמה המלך בנה את בית המקדש, מה כתוב בספר מלאכים א', פרק ו', הוא עשה חלונות, מה כתוב? חלוני שקופים אטומים. כך מופיע במלאכים בפרק ו'. מה זה? אומרים חז"ל שם במדרש במלאכים, אומרים חז"ל. בדרך כלל אדם בונה בית, מה עושה? מה הוא עושה? עושה בחוץ חלון קטן ובפנים חלון גדול. יש כזה, תסתכלו, ארכיטקטורה, עושים חלון צר מבחוץ ומנורה. אם יש לך חומה גדולה, אם זה מה שנקרא כולו בלוק 10, אתה לא יכול לעשות שום חור. אבל אני מדבר איתך, אם יש לך מה שנקרא חומה קיר עבה, אתה עושה חור קטן מבחוץ ומנורה גדולה מבפנים, שאתה רואה האור בא מבחוץ ומקרים פנימה. זה תוכנית של ארכיטקטורה מודרנית. אבל במשכן, במקדש לא היה ככה, מה היה? היה בדיוק הפוך. היה אור בחוץ, היה חלון גדול, מבפנים חלון קטן. למה? אומר דוד, אומר בספר מלאכים, חלוני שקופים אטומים, מבפנים היה חור קטן, בחוץ היה חלון גדול. למה חלון גדול? כדי שהאור יאיר החוצה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא לא צריך את האור, אלא מבית המקדש עצמו היה יוצא אור, והאור הזה היה מאיר החוצה. אז הקדוש ברוך הוא לא צריך אור. אלה הדברים שיש לנו כאן. אז לכן אומרים חז"ל, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. אומר רש"י, שלושה לכיוון פני המנורה, ושלושה לכיוון פני המנורה, להראות לך, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שזה יאיר, אז מה הוא עושה? הוא פורס את כל האור על פני כל השטח. לא, כולם פונים אל פני המרכזי. מה זה בא לומר לך? זה בא לומר שמה? שהקדוש ברוך הוא לא צריך אור. זה מה שכתוב כאן בדברי רבותינו בסייעתא דשמיא. בא אלשיך הקדוש ושואל שאלה, אולי נקדים לו את השאלה של רבינו בחיי. שואל רבינו בחיי, אם אתה אומר לי שיש לך שלושה קנים מזרחיים לכיוון פני המנורה ושלושה קנים מערביים לכיוון פני המנורה, אז זה לא אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. מה צריך להיות כתוב? אל מול פני המנורה יאירו ששת הנרות, לא שבעת הנרות. הנר המרכזי עומד, צריך להאיר ששת הנרות, לא שבעת הנרות. ככה שואל רבינו בחיי בפרשת השבוע. בא אלשיך הקדוש, מביא את המדרש ילקוט שמעוני, או תשי"ט. וזה מעשה המנורה. מלמד שראה אותה משה רבינו ארבעה פעמים. משה רבינו ראה את מעשה המנורה ארבע פעמים ולא תפס. אחרי שהוא ראה ארבע פעמים, הוא עדיין לא הבין את מעשה המנורה. אומר המדרש, ראה אותה עם שאר הכלים ושכח. הוא ראה אותה עם שאר הכלים ושכח. אחרי זה ראה אותה שנית, מיכאל עומד וממשיח בה. ראה אותה נעשית וראה אותה עשויה. הוא ראה אותה ארבע פעמים. זה המדרש שמופיע בילקוט שמעוני. במדרש רבה, בפרשת השבוע שלנו, מופיע נוסח קצת שונה. המעניין שרש"י הקדוש, פרשת השבוע, על הפסוק כאשר הראה השם את משה, כן עשה את המנורה, כותב כאן רש"י במקום. עשה את המנורה, מי? אומר רש"י, מי שעשה. מה זה, איזה נוסח כזה? כאשר עשה את השם את המנורה, מי שעשה. מה זה מי שעשה? מה, אתה לא יודע מי עשה? רש"י לא רצה להיכנס למחלוקות בעניין הזה. יש דעה אחת שמי עשה אותו? הקדוש ברוך הוא עשה. יש דעה אחת שמשה זרק לתוך האש ויצא, ויש דעה שבצלל עשה. אז רש"י אומר לך, מי עשה? מי שעשה. אתה מאוד מתעניין, בבקשה, יש לך שבת, יש לך 25 שעות, תתחיל
משעה 8:30 גמרת וסיקים, עד 8:30 בערב, 12 שעות, תעבור על כל המדרשים, תמצא מי עשה את המנורה. מביא רש"י, ומדרש אגדה אומר רש"י, על ידי הקדוש ברוך הוא נעשית מאליה. הקדוש ברוך הוא עשה איך? אמר למשה רבינו, קח את הכיכר, זרוק לאש ויצא המנורה. יפה מאוד, זה רש"י הקדוש בפרשה שלנו. בא מדרש רבה, פרשת ט"ו ואות י'. רב לוי בר רבי אומר, מנורה טהורה ירדה מן השמיים. שאומר הקדוש ברוך הוא למוישה, ועשית מנורת זהב טהור. אמר לו משה, כיצד נעשה אותה? אני לא יודע איך עושים את זה. מה, ירחה, מקשה? לא יודע איך עושים את זה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מקשה אותה עשה אוי סו, תעשה אותה מקשה. ואף על פי כן, נתקשה משה רבינו. הוא התקשה רעה, ולא הבין, וירד ושכח. משה רבינו שכח איך עושים את המנורה. עלה ואמר, ריבוני, שכחתי אותה. כמו שעולם, אני מתנצל, אבל לא זוכר, שכחתי אותה. אומר לה הקדוש ברוך הוא, בוא תראה אותה עוד פעם, ועוד פעם נתקשה בה. נתקשה, אמר לו, ראה ועשה, עד שנתן מנורה של אש והראה לו. הקדוש ברוך הוא הראה לו, כמו מטבע של אש. הראה לו משה רבנו, הראה לו עכשיו מנורה של אש. הראה לו מנורה של אש עשויה. אחרי שהוא גמר את זה, אף על פי כן, התקשה משה רבינו. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אני רואה שאתה לא מבין. לך אצל בצלאל, והוא יעשה אותה. מיד הלך משה לבצלאל, ואמר לו, צריך לעשות מנורה מקשה. מיד עשה אותה בצלאל. על המקום, המקשה, אין שום בעיה, תעשה, דפק, הוציא, כפתורים, פרחים, סידר את זה. תמה משה רבינו ואמר לו, אני כמה פעמים, הראה לי הקדוש ברוך הוא עשייתה, ונתקשיתי לעשותה. הקדוש ברוך הוא ראה לי פעם, שכחתי פעם שעליתי, ולא עשיתי, ואתה, שלא ראית עשייתה, מדעתך, אתה עושה אותך, אתה לא ראית אותה, אתה עושה אותה מדעתך. אמר לו, שמה בצל קל היית, אולי היית בצל קל, פירוש דבר שמה, אולי אתה ראית, כשאני הקדוש ברוך הוא דיבר איתי והראה, אתה היית שם וראית איך עושים, לכן אתה יודע. יפה מאוד. עד כאן הדברים שאומר המדרש. ולפיכך, כשחרב בית המקדש, נגנזה המנורה. עד כאן מדרש בפרשת השבוע שלנו, בסייעתא דשמיא. אני רוצה ללכת לעמוד על השאלה של השייח הקדוש, למה צריכים להראות אותה 4 פעמים, למה משה רבינו שכח מה מונח. אני אומר את התשובה של השייח הקדוש, ואחרי זה נעמוד על כמה שאלות שלו. אומר השייח הקדוש, משה רבינו ראה אותה 4 פעמים כנגד 4 עולמות. יש עולם שנקרא עולם העליון, יש עולם שנקרא עולם המלאכים, יש עולם שנקרא עולם הגלגלים, ויש עולם שנקרא עולם השפל. וכנגד 4 עולמות אלה, הראה לו 4 פעמים את המנורה. אלה הדברים שכותב השייח הקדוש. אם אתם רוצים לדעת כל עולם, מה יש בו ולמה הוא הראה לו, השייח הקדוש, בהרחבה גדולה, כדאי לראות אותו בפנים, אבל אנחנו אין לנו זמן. אני רק רוצה לעמוד על שאלה, או 2 או 3, ששואל רבינו בחיי. ובא רבינו בחיי, ושואל, אני לא מבין, בכל מקום שמדברים על המנורה, התורה מדברת להעלות. בעלותך את הנרות, העלה את נרותיה, ובעלותך את הנרות. כל הזמן התורה מדברת על עלייה, העלה נרותיה, ובעלות אהרון את הנרות בין הארבעים. ויעל אהרון, הכל עלייה, כל הזמן. גם בהפטרה שנקרא השבת, מהפטרה של נרות זכריה, גם מופיע עלייה. הוא שואל, מה זה? תמיד שיש נרות, מופיע עלייה. נכון שחז"ל לומדים, מעלות, צריכים שיהיה מעלות כדי לעלות להדלקת המנורה. אבל מה זה? בכל מקום מופיע שם עלייה, כך שואל אלשיך הרבינו בחיי. שאלה נוספת ששואל רבינו בחיי, 4 פעמים נאמר מנורה בתחילת הפרשה. הפסוק הראשון, אין בו כלום. וידבר השם אל משה לאמור, לא נאמר בו בעניין המנורה, מאומה. דבר אל אהרון ואמרת אל בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו 7 הנרות, פעם ראשונה מנורה. ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה, העלה נרותיה, פסוק שני, עוד פעם מנורה, הפסוק השלישי, פעמיים מנורה. וזה מעשה המנורה מקשה זהב, עד ירחה פיחה מקשה היא, כמראה אשר הראה השם את משה, כן עשה את המנורה. אז יש לך כאן 4 פעמים את המילה מנורה. אומר רבינו בחיי, תראה דבר מעניין, פעמיים ראשונות כתוב מנורה מלא, מם נון וו רשי, פעמיים אחרונות כתוב מנורה, מם נון רשי, חסר. שואל, מה פשר דבר? למה זה חסר? את השאלה הזאת תמצאו גם בספר טעם הדקרה של מרן הגאון רבי חיים קניבסקי, גם הוא שואל את השאלה הזאת, והתשובה שהוא עונה פשוטה מאוד.
כתוב בחז"ל, בבית ראשון היה מנורה מזהב. מנורה מזהב. בבית שני, הרי ידוע לכולם, שהבית השני באו היוונים ולקחו את המנורה. אז מה הדליקו החשמונאים? במה הם הדליקו? כבר לא היה מנורת זהב. באיזה מנורה הדליקו? שיפודים של ברזל. שיפודים של ברזל, לא היה. הדליקו בשיפודים של ברזל. נכון, זה לא לכתחילה, זה בדיעבד, אבל הדליקו בשיפודים של ברזל. יש כאלה שאומרים אפילו שהדליקו בעץ. העשירו, עשו אותה של כסף. פירוש דבר, לא היה תמיד מנורה של זהב. אומר רבי חיים קניבסקי, מתי שהיה של זהב היה פעמיים. פעם אחת בבית ראשון וחלק בבית שני. אז זה כתוב מנורה מלא. והשני הפעמים שהיה חסר, שהיה מנורה מעץ, או מנורה שעשו אותה משיפודים של ברזל, או שעשו אותה מכסף, זה לא לכתחילה. שם כתוב מנורה חסר, ככה כותב רבי חיים קניבסקי בטעמה דקרא שלו. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת לביאור אחר, לפשט אחר, ונצטרך בעזרת השם נראה כמה אנחנו יכולים להרחיב בסייעתא דשמיא בעניין הזה. אני רוצה להיכנס לנושא נוסף, והנושא שנעסוק בו בעזרת השם קשור לעניין הזה, וכאן יהיה לנו ביאור בסייעתא דשמיא. במדרש רבה בפרשת השבוע שלנו, אומר המדרש, פרשה י"ב, אות י"ב, אמר רבי סימון, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לישראל להקים את המשכן, רמז למלאכי השרת שיעשו אף הם משכן, ובעת שהוקם המשכן למטה, הוא קם למעלה. אומר המדרש בפרשת השבוע, דע לך שיש שתי משכנות, יש משכן אחד למטה ויש משכן אחד למעלה. אלה פקודי המשכן, משכן, פעמיים משכן, משכן אחד למעלה ומשכן אחד למטה, אלה הדברים שכתובים במדרש. והוא, אומר המדרש, מה זה המשכן הזה? והוא משכן הנער ששמו ממתת תת ריש ובנון. אנחנו קוראים אותו בקצרה מתת. הוא המלאך שנקרא בשם מתת, כידוע לכולם, על פי חלק מהמפרשים, הוא היה קודם כל חנוך. הוא היה חנוך, ואחר כך הוא עלה, ואיננו כי לקח אותו אלוקים, ושם הוא העמיד אותו בדרגת מלאך שנקרא בשם מתת. ומה כתוב במדרש? והוא משכן הנער ששמו מתות, מתת, שבו מקריבים נפשותיהם של צדיקים לכפר על ישראל בימי גלותם. ולכך כתיב את המשכן, שמשכן אחר הוקם עמו. מה זה את המשכן? שהקימו עוד משכן איתו ביחד. וכמו שאמר הכתוב, מכון לשבטך פעלת השם, מקדש השם, כוננו ידיך. יש לנו כאן שתי חלקים. אומר שם אמר זו במקום, בעת אשר מקדש השם כוננו ידיך, אז מכון לשבטך פעלת השם. כך אומר המדרש, אז יש משכן למטה ויש משכן למטה. מה עושים למעלה? למעלה הוא אומר, מקריבים נפשותיהם של צדיקים לכפר על ישראל בימי גלותם. אלה הדברים שמביא המדרש בפרשת השבוע שלנו. טוב, היסוד הזה הוא יסוד שרבים, במקומות רבים חז"ל עוסקים בזה. בראש ובראשונה, גמרא במסכת חגיגה בדף י"ב עמוד ב'. יש לנו שבע ריקים, וחז"ל מונים את שמותיהם של הריקים, ואחרי שחז"ל מונים את השמות של הרקיעים, אומרים חז"ל, בוא אני אגיד לך מה יש בכל רקיע ורקיע. יש את השמות שלהם, ואחרי זה מופיע מה יש בכל רקיע. וילון, רקיע, שחקים, זבול, מעון, מכון, ערבות. אלה שבעת הרקיעים, וכאמור שם חז"ל, חגיגה י"ב, עמוד ב', חז"ל עוסקים מה יש בכל רקיע. אני לא הולך עכשיו לבאר את זה, כי לבאר את זה ייקח זמן. אנחנו רוצים להתמקד בדבר אחד. אומרים חז"ל, מה יש בזבול? אומרים חז"ל, זבול הוא בו ירושלים, הוא בית מקדש ומזבח בנוי, ומיכאל השר הגדול עומד ומקריב עליו הקורבן. מיכאל השר הגדול, הוא מקריב שם את הקורבן. מה מקריבים? מה מקריבים? כתוב מיכאל מקריב קורבן. מה הוא מקריב? אתם יודעים מה הוא מקריב? זה צריך לקרוא תוספות. במסכת מנחות בדף ק"י מביא תוספות במנחות שתי דעות. אחד אומר כבשים של אש, ועל זה אנחנו אומרים ואישי ישראל ותפילוסום באבו תקבל ברוסוין. מה זה אישי ישראל? הקורבנות שמקריבים למעלה. היום זה אש חורבן, איזה אישי ישראל? מה זה אישי ישראל? תפילוסום אני מבין, אז זה אישי ישראל. אומר תוספות, אישי ישראל הכוונה שמקריבים למעלה תמידים של אש.
למעלה אין כבשים, למעלה יש תמידים של איש, כך אומר תוספות. אינמי, אומר תוספות, במדרש אחר כתוב, מקריבים נפשותיהם של צדיקים. מקריבים את הנפשות, כמו שקראנו פה, אומר המדרש, יש מלאך שקוראים לו מתת, ומה יש למעלה? ולמעלה מקריבים נפשותיהם של ישראל, לחפר על ישראל בימי גלותם. יש לנו שתי דעות. מה מקריבים? מקריבים תמידים של איש, או מקריבים נפשותיהם של צדיקים. זה מה שכתוב כאן. אני רק רוצה לומר שיש בעשרה מאמרות, מופיע, אני לא אכנס את זה עכשיו, כתוב בעשרה מאמרות לרמה מפנו, שאליהו הנביא מקריב למעלה תמידים, תמידים ממש. מאיפה יש תמידים? הוא מסביר מאיפה מגיעים למעלה תמידים, ומקריבים תמידים למעלה. כך כותב הרמה מפנו, ולכן, אחרי שמקריבים אותם באורות שלהם, ומי הוא כותב מי מקריב אותם? אליהו מקריב למעלה, לא מיכאל, הוא כותב אליהו מקריב למעלה. הוא פושט את האור שלהם, ועל האור שלהם הוא כותב את הזכויות של עם ישראל. עושה אותם מגילות מגילות, וכותב זכויותיהם של ישראל. כך מופיע ברמה מפנו, לא מיכאל, אלא אליהו. טוב, נפלא ביותר, יש לנו מהלך אחר לגמרי. אבל מה? יש כאן בתוספות שתי דעות. אומר תוספות, אחד אומר שמקריבים תמידים של אש, ואחד אומר שמקריבים מה? נפשותיהם של צדיקים. ישנו ספר נפלא, שאני מאוד אוהב אותו, קוראים לו זרע ברך. הספר הזה, זרע ברך, הוא שזה התלמיד של המגלה עמוקויס, עם אותו שם משפחה, שפירה. בספר שלו, זרע ברך, הוא עומד על יסוד נפלא ביותר, ואני אומר את הרעיון. מי שמדבר על זה בהרחבה, זה ספר מגדים חדשים בפרשס, בגמרא בחגיגה דף י' ב' עמוד ב', יש לו ספר הגמרא חגיגה, אומר במגדים חדשים ככה. האם שכתוב, יש מחלוקת מה מקריבים? אחד אומר תמידים של איש, ואחד אומר שמקריבים נפשותיהם של צדיקים, זה מחלוקת מה מקריבים שמה? או שלא מחלוקת בכלל? אלא מה? שני תקופות שונות, אין מחלוקת ולא פליגי. מה זה ולא פליגי? אחד אומר, בזמן שבית המקדש קיים, ולמטה מקריבים קורבנות, מקריבים תמידים, כבשים בכל יום, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים. מקריבים פה למטה תמידים, מקריבים גם למעלה תמידים. מה מקריבים? תמידים. איזה תמידים? אומר תוספות, תמידים של אש. זה מה שמקריבים, תמידים של אש. משהו רוחני נקרא תמידים של אש. אבל, אומר רבינו, אומר, אולי נאמר שיטה אחרת. ומה שכתוב שמקריבים נפשותיהם של ישראל, מה זה נקרא נפשותיהם של ישראל? מקריבים נפשותיהם של ישראל בחורבן. לאחר שנחרב הבית, אם נחרב הבית, מקריבים עכשיו נפשותיהם של ישראל. עכשיו אין כבשים. אם אין למטה כבשים, אז למעלה מקריבים נפשותיהם של ישראל. כך הוא רוצה לומר דבר נפלא. המקור שזה כאמור, זה מופיע בספר. זה ברברך בפרשה סטרומו. בא מגדים חדשים ואומר, אני אביא לך שתי ראיות שזה ככה. מה הראיות שהוא רוצה להביא? אני אביא לך שתי ראיות מאוצר המדרשים. מדרש ראשון, מדרש עשרת הדיברות. שבזבול יש מזבח בנוי, ומיכאל שר ישראל הוא כהן גדול, ועומד ומקריב עליו קורבן בכל יום ויום. ומה עם הקורבנות שהוא מקריב? וכי כבשים הוא מקריב. ועלו מיום שחורה בית המקדוש, וביטלו הכהנים, הוא מקריב נשמותיהם של צדיקים. משמע שמה? שחרב בית המקדש, מה מקריבים? נפשותיהם של ישראל. ומה היה לפני זה? לפני זה מה הקריבו? כבשים. איזה כבשים? אז על פי הרמה מפנו כבשים ממש, ועל פי תוספות מה? מקריבים כבשים של אש. מדרש נוסף הוא אומר, ומצאתי מהמדרש, בזמן שבית המקדש היה קיים, היה כהן מקריב, ומקטיר בבית מקדש של מטה, ומיכאל כהן גדול עומד ומקריב בבית מקדש של מטה, של מעלה. וכשחורה בית המקדוש, גם פה אותו דבר, אומר להקדוש ברוך הוא למיכאל, מיכאל, הועיל והחרבתי את ביתי, ושרפתי את היכלי, אל תקריב לי, לא בדמות שור, ולא בדמות כבש, ולא בדמות שעיר. אל תקריב לי למעלה שום דבר. החרבתי את בית המקדש, לא רוצה שעיר, לא רוצה שום דבר, אל תקריב לי. הוא אומר לפרונוב, אומר מיכאל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בניך מה תהיה עליהם? צריכים להביא קורבנות, תחפר עוונות, מה אני אעשה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אקרב לפוני נשמוסון של צדיקים. בבקשה,
כשיש חורבן, אל תביא לי, לא צעירים ולא כבשים. מה תביא לי? משמותיהם של צדיקים, שהם גנוזים תחת כיסא הקובוי, ותינוקו של בסרבון, תינוקות תנים של בית רבן, את זה תקריב לי. ובה אני מחפר על אבונותיהם של ישראל. אם ככה, רבותיי, מה למדנו מכאן? שיש לנו שתי זמנים. בזמן שבית המקדש היה קיים, המשכן היה קיים, היו מקריבים כבשים. איזה כבשים? אחד אומר לך, כבשים של אש נוטפות מנחות קוביות, אומר לנו הרמה מפנו, אומר לו, כבשים ממש, כך הוא אומר. כך הוא מביא לזה כמה ראיות, ומהאור שלהם לוקח אליהו הנביא וכותב זכויותיהם של ישראל, אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו. טוב, אחרי שלמדנו את זה, נגיע עכשיו לתשובה של האלשיך הקדוש. למדנו רבותיי שישנה מה? ישנו משכן למטה וישנו משכן למעלה, זה מה שכתוב כאן. אם ככה עכשיו בואו נלמד דבר נפלא ביותר. אם יש משכן למטה ויש משכן למעלה, אומר לנו רבותינו, דע לך. בשעה שאהרון הכהן התחיל כאן, ויהי ביום השמיני, ויהי ביום השמיני, מה זה שמיני? זה שמיני למילואים. אהרון מקריב קורבן למטה, באותו זמן מקריב מיכאל למעלה. מה הוא מקריב? מה הוא מקריב? מקריב כבשים. איזה כבשים? או כבשים רגילים, או כבשים של אש. זה כל זמן שמקדיש למטה. אומר רבינו אלשיך הקדוש, וברגע שאהרון הדליק מנורה למטה, הודלקה מנורה למעלה. הדליקו מנורה למעלה. ולכן מה אומרת התורה? אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. מה זה אל מול פני המנורה? איזה מנורה? שואל רבינו מחיא, אל מול פני המנורה יאירו ששת הנרות. למה? אם אתה אומר ששלושה לצד זה, שלושה לצד אחר, אז אתה אומר יאירו ששת הנרות. מה כתוב בתורה? אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. אז איזה נרות? הנרות שלמעלה. למעלה הודלקה מנורה. זה מה שנאמר, אל מול פני המנורה. אומר רבינו בכי, עכשיו תבין טוב מאוד, שבכל מקום שכתוב ואלה את נרותיה, בעלותך את הנרות. למה בכל מקום כתוב בעלותך להעלות? כי שאתה מזליק פה למטה, זה עובד למעלה. לכן כתוב בכל מקום בעלותך, אתה מרים כאן, אתה מרים למעלה. אומר רבינו בכי, על פי זה תבין טוב מאוד. פעמיים כתוב מנורה מלא, פעמיים כתוב חסר. פעמיים מנורה מלא, זה המנורה העליונה שנמצאת במשכן של מעלה. זה מנורה מושלמת, מנורה רוחנית, כל כולה קודש, בלי שום דבר. המנורה שלמטה כתובה חסר. למה היא כתובה חסר? לא כמו שכותב רבי חיים קנייבסקי, זה חסר, כי הכוונה למנורה שעשו אותה משיפודים של ברזל, או מעץ או מכסף, לא. אלא פשוט גם המנורה שעשו אותה מזהב למטה נקראת מנורה חסר. המנורה העליונה שהקריבו למעלה, זה המנורה מלא. עד כאן תשובותיהם הנפלאות של האלשיך ביחד עם רבינו בכי. וכאן רבותיי, אני רוצה לתת לכם מתנה יפהפייה של הזרע ברך בפרשה שמיני. רבותיי, בפרשה שמיני, בפרק ת' פסוק ד', בואו נקרא את הפסוק בפנים, פרשה שמיני, חנוכת המשכן, יום שמיני, הכוונה לשמיני למילואים, ראש חודש ניסן, מקריבים את הקורבנות. בואו נקרא את הפסוק בפנים, אומרת התורה. פרק ת', פסוק ד', אומרת התורה, ושור, ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל, ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בין בקר לחטאת, והי לעולה תמימים, והקרב לפני השם, ובני ישראל תדבר לאמור, חוץ שעיר עזים לחטאת, ועגל וחבש בני שנה תמימים לעולה, ושור ואי לשלמים לזבוח לפני השם, ומנחה בלולה בשמן, כי היום השם נראה עליכם. אומר המגל לעמוקס ומצאתי בבעל הטורים, בבעל הטורים לא תמצאו את זה, זה נמצא ברמה מפנו, כי היום השם נראה עליכם, אומר הקדוש ברוך הוא, מוישה, מוישה לעם ישראל, כי היום השם נראה עליכם, נראה אותיות אהרון, עליכם אותיות מיכאל, נראה אותיות אהרון, עליכם אותיות מיכאל. אומר מוישה, כי היום השם נראה, את אהרון אתם רואים בעיניים שלכם, הוא מדליק, אתה רואה אותו מקריב קורבנות, אבל יש עוד דבר שהוא נסתר. מה יש דבר נסתר? יש גם הכתרה למעלה. מי מקריב למעלה?
אליכם. מי זה אליכם? מיכאל. כי היום השם נראה עליכם, אהרון מקטיר כאן למטה, ומיכאל מקריב למעלה. אלה הדברים שמביא המגע, הספר זרע ברך, פרשה שמיני. ושם הוא זורק פצצה. שואל הספר, זרע ברך, תגיד לי, בפרשת השבוע, בפרשה שמיני, באותו פרשה, מה כתוב? אומרת התורה, לאחר שנחנך המשכן, כתוב בפסוק, ותצא אש מלפני השם, ותאכל על המזבח את האוילו, וסחלובים, וירא כל העם ויראינו, ויפלו על פניהם. ירדה אש מן השמיים, אכלה את הקורבנות. איזה שמחה, קדוש ברוך הוא מחל על חטא העגל, עם ישראל רואים את השראת השכינה מחדש, איזה שמחו. ויקחו בני אהרון, נדב ואביהו, איש מחתתו, ויתנו בהם אש, וישימו עליה הקטורת, ויקריבו לפני השם, עזרה אשר לא ציווה אותם, ותצא אש מן השמיים, מלפני השם, ותאכל אותם, וימותו לפני השם. ויאמר מוישה אל אהרון, הוא אשר דיבר השם, לאמור, בקרוי ויהיה קודש, ועפני כל העם יכבד, וידום אהרון. מה הוא אמר לו? בקרוי ויהיה קודש, מה אומר כאן רש"י? בקרוי ויהיה קודש, בבחירי. מה? אמר לו, תדע לך, אני רוצה לומר לך יסוד נפלא. הרי הוא דיבר, אחד דיבר, ונולד ששם לבני ישראל, ונקדש בכבוידי. אל תחי בכבוידי, אומר רש"י, אלא במה? במכובדי. אומר לו מוישה ואהרון, אהרון אחי, יודע הייתי שיתקדש הבית במיודעיו של מקום, והייתי סבור או בי או בך. עכשיו רואה אני שהם גדולים ממני וממך. אני רואה שהם גדולים ממני וממך. חבוי שהקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו, מה? תדע לך, תדע לך ונקדש בכבוידי. אני רוצה לבוא ולעשות מכה בזמן חנוכת המשכן. כולם שואלים, למה צריך לתת מכה? למה צריך להרוג אנשים בזמן חנוכת המשכן? צריך לדעת שנדב ואביהו היה איתם חשבון עוד במעמד הר סיני. ויחסו את האלוהיקים ויוכלו ואישתו. שם הקדוש ברוך הוא לא הניש אותם. הוא לא רוצה להשבית את שמחת תורה. אז למה להשבית את חנוכת המשכן? מה מונח כאן? יש הרבה תשובות, אני אומר לכם תשובה אחת. שכמדומני כתובה במגיד מדובנה. ישנה בעיה שאדם שיודע שיש לו ברירת קנס, יותר קל לו לעבור את העבירה. יותר קל לו פיזית, נכון? אם אתה בונה, עושה עבירה, אתה בונה משהו, ואתה אומר, שמע, לא יהרסו לך, ואת תקבל קנס. אומר, כמה? אומר, 40,000 שקל. 40,000 שקל, בסדר, אז הבנייה, אחלה, אני ארחיב שם עוד 50 מטר, עוד 1,000 שקל למטר, נכנס בפנים. יהרסו, זה כבר חבל. אם הוא שומע שיש אפשרות לשלם קנס ולצאת מזה, יפה מאוד. נסעת אדום, עברת באדום. מה? אתה מקבל שלילה. אומר, כמה שלילה? שופט ייתן לך קנס. כמה ייתן קנס? 2,000 שקל. וואו, 2,000 שקל, סכום גדול. אתה מוכן לספוג את 2,000 שקל, רק דבר אחד שמה? שלא יורידו נקודות, נכון? אם ייתנו לך נקודות, זה מה שנקרא קטסטרופה. מה? אתה הולך עכשיו... תיאוריה חדשה, מדמיין אותך נוסע באוטו, מדליק וינקרים, פונה ימינה, מזמן שכחת איפה הוינקר יושב. אתה נוסע, מדליק וישרים, ימינה, אתה כבר רגיל בעבודה, עכשיו מההתחלה, תתחיל לעשות, אומר אדוני, כמה אפשר לסדר את זה בלי וינקרים, תעשה מה שנקרא, בלי תיאוריה, תן לעשה איזה משהו קטן, עוד 2,000 שקל, קח עוד 2,000 שקל, מרח, אני אלך עכשיו 8 פעמים שם לחולון, אני יודע איפה עושים שם, לעשות עוד פעם, עזוב אותי מחייך, תן. אתה נותן כסף, אתה משתחרר. אומר הרב פינקוס באחד המקומות בספר שלו על שבס, מה קורה לבן אדם? ישן טוב, אכל צ'ון וחריימה, ושתה ויסקי, ישן אחרי צהריים, נכנס ב-12 למיטה, מה שנקרא מתוגן מכל הכיוונים. ישן טוב, הוא שכח ששבת היום. שכח שבת, מה לעשות? שכח שבת. הטלפון מצלצל בבית. הוא לא חשב שזה שבת, הוא קם עם הנמנמת שלו. שכח שזה שכחת שבת. מהטלפון מצלצל, הוא אומרים, הוא ינקלה, ווסמאס טפס. הוא אומר, אלס גוד בוך השם. מי מדבר? מדבר הברוקר שלך, פיטר, מהבורסה. הוא אומר, כן, פיטר, מה קרה? הוא אומר, תשמע, יש לך מניה, אם אתה הולך עכשיו, אתה נותן איזו עסקה טובה, יכול להיות שאתה עושה מכה. אם לא, הפסדנו, אבל יכול להיות שאתה עושה מכה. ומה אתה אומר, פיטר? הלב שלי אומר שזה עסקה טובה, לך על זה. כמה יש בחשבון? אומר, 4 מיליון דולר. אומר, לך על זה. אומר, אתה יכול להפסיד? אומר, הפסדנו, הפסדנו, אבל תלך על זה.
הוא סוגר את הטלפון. וואה, שבת. מה עכשיו הוא יצלצל לו לפיתה? אמרנו, שבת. שבת, מה אתה עושה שבת? הוא בטראומה, יורד לבית הכנסת, אומר, הרב, עד שאל מה קרה לי, שכחתי שבת, התעוררתי מהשינה, השם מרחם. כולי שחרחורת, עשיתי ויסקי, השם מרחם. אומר לרב, אל תדאג, סע לירושלים, תביא קורבן חטאת, זה הכל בסדר גמור, תסדר לך. נוסע לירושלים, נגיע יום שני בבוקר, ביום ראשון הבורסה סגורה, יום שני בבוקר הוא מקשר לברוקר, לפיטר, אומר, פיטר, הוא סער סער פיטר, ואל תשאל, עשית פי 10, מ-4, נהיה 40 מיליון, 40 מיליון הלך, פי 10 עשית. הוא אומר, וואו, טוב, אני נוסע לירושלים, 2,500 דולר כרטיס הלוך ושוב, 300 שקל עז, כמה עלה לו כל התיקייה? 7,000 שקל על 40 מיליון. זה לא כדאי? זה לא כדאי? זה לא כדאי? אני שואל אתכם, חס וחלילה, שווה להפסיד את כל הכסף בלי חילול שבת. אבל אדם יגיד, איזה נס שאפשר להביא קורבן. בקוי ויקודש, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אכניס מכה ביום חנוכת המשכן. למה? ללמד אותך, שלא תחשוב שעבירות זה משחק ילדים. עבירות זה לא משחק ילדים, בקוי ויקודש. אני אבוא חשבון עם כל אחד שעובר עבירה. אל תחשבו שיש בית מקדש, יצאתם בסדר. עד כאן הדברים. רבוי סי, כאשר הקדוש ברוך הוא חנך את המשכן, אמר בקוי ויקודש. בוי שרבינו אומר להרו, תדע לך, הייתי בטוח, או בי או בך, אחד משנינו הולך, אם לא שנינו ביחד, שנאמר בקוי וי, לא בקרובי, בקוי וי יקדש, אולי שנינו ביחד. עכשיו אני רואה שהוא לקח את נדב ואביהו, זה מה? ללמד אותנו ש... מעלתם יותר ממעלתנו. אומר הספר זרע ברך, רבותיי, אני רוצה לומר לכם למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה ביום חנוכה סמישקון. אתה יודע למה? מסיבה פשוטה מאוד. מה הסיבה? אם אמרת שחונכים מקדש של מטה, יש משכן למעלה, מה מדהימה, מקריבים למעלה? שיטה אחת אומרת שמקריבים תמידים של אש, ושיטה אחת אומרת שמקריבים מה? נפשותיהם של צדיקים. אם צריך להקריב למטה תמידים של אש, למעלה צריכים להקריב נפשותיהם של צדיקים. אז את מי הקריבו למעלה? נדב ואביהו. פירוש הדבר בקרוי ויקודש. כמו שאתה אומר שכאן מקריבים קורבן, הקריבו למעלה קורבן. אומר הספר, זרע ברך, גם למעלה הקריבו קורבן. מה הקריבו? נפשותיהם של צדיקים. בקוי ויקודש. למה בקוי ויקודש? בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר, למעלה אני גם חונך משכן. מה חונכים משכן? דווקא מביאים משכן לשמותיהם של צדיקים. מי מה של צדיקים? מי זה? נדב ואביהו. זה מה שכתוב בספר זרע ברך בסייעתא דשמיא. אם ככה, למדנו מכאן שהיסוד הזה שמופיע כאן בדברי רבותינו, שכשם שיש משכן למטה, יש משכן למעלה. אז כאן מקריבים קורבנות, למעלה קורבנות. למעלה, ברגע שאין בית מקדש, כבר מקריבים נפשותיהם של צדיקים. אלה הדברים שהבאנו בשם הזרע ברך, בשם המגדים חדשים, בסייעתא דשמיא. בא הספר, אלשיך הקודש, ואומר, אני רוצה לומר לך דבר אחד. המנוירו שהדליק אהרון הכהן ביום הראשון, הדליקו למעלה כנגדה. ומאז לא היו צריכים להדליק שוב את המנורה. המנורה הזאת דלקה ודלקה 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 ודולקת ודולקת עד עצם היום הזה. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה אמור אל אהרון, שלך גדולה משלהם שאתה מדליק ומיטיב את הנרות. שאלנו מה הנחמה שהוא ניחם אותו, מה ניחם את הנרות? ניחם את הנרות. כשאין בית מקדש אין גם נרות, מה הוא ניחם אותו? אמר הקדוש ברוך הוא למוישה, תגיד לו, מה אתה מתלהב? מהנשיאים שהביאו קורבנות? הנשיאים שהביאו קורבן אחד איננו. הביא נשיא שכר, הביא נשיא זבולון, הביא נחשון, כולם, הקורבנות שלהם, לא נשאר מזה זכר. אבל הדלקת המנורה שלך היא נצחית. למה היא נצחית? הדלקת פה את המנורה, נדלק למעלה המנורה. ומאז האור הזה עדיין ממשיך עד עצם היום הזה, מהזמן 2448-49 לבריאת העולם, שאז נחנך המשכן בראש חודש ניסן, ועד חודש סיוון, שנת 5,700,
83 לבריאת העולם, אותו נר דולק ומאיר בבית מקדש של מעלה. בבית מקדש של מעלה, אל מול פני המנורה יאירו, מה שעשית פה הדליק למעלה באלויס חויס הנרויס, וזה הנרות השלמות נעשה למעלה, וזה דולק עד עצם היום הזה. אומר אלשר הקודש, נראה לי, ואין לי ספק, הוא אומר, שהנרות של מעלה לא צריכים להדליק אותם כל יום ויום, כי מה שעשו אותם פעם אחת הדלקה, אם הנר המערבי נעשה בו נס, והוא דלק עד שלא חיבו אותו, אין ספק שלמעלה הנרות דולקים כל הזמן, ולא נכבו ולא יחבו לעולם, אלה הדברים שכותב לנו האלשך הקדוש. על אותו קו, על הדרך הזאת, הולך גם החידושי הערים. אבל החידושי הערים לוקח את זה בספר הזכות לכיוון אחר לגמרי. כתוב בחז"ל הקדושים, שלאחר שנחרב הבית, בא יושיעה וטמן את כל הכלים מתחת לבית המקדש, את הארון, את הלוחות, את הצנצנת המן, ואת שמן המשחו, הכל נכנס במחילות תחת בית המקדש. מופיע במדרש רבה שגם המנוירו נכנסה תחת המחילות, גם המנורה הטהורה גם היא נכנסה. בגמרא במסכת סוטה בדף ט' אומרת הגמרא שמשנמנע בית מקדש ראשון נגנז אוהל מועד, קרא שב, קרא סב, ריחב, עמודיו ועדניו, הכל נכנס במחילות שעשה שלמה תחת בית המקדש. אומר המדרש במדבר רבה פרשת עזבוב אות י', ולפיכך כשחורה בית המקדש הראשון נגנזו המנוירו, וזה אחד מחמישה דברים שנגנזו. הארון, המנורה, האש ורוח הקודש והקרובים. עד כאן. אומר החידוש שערים הגמרא בשבת, דף חד בית עמוד בית אומרת, מחוץ לפרוכת העדות יערוך אותו הארון ובניו. מה זה פרוכת העדות? חז"ל, עדות ששכינה שורה בישראל. מה עדות? אומר רב, זה נר מערבי שנותן בשמן כמידת חברותיה, וממנה היה מדליק, ובה היה מסיים. אומר רש"י, וממנה היה מדליק הנרות בין הארבעים, ובה היה מסיים הטבת הנרות, שדלה כל היום, ואינו מטיבו עד הערב. נס היה, בנר המערבי, עדות שהשכינה שורה בישראל, הבאנו שלכן אהרון בחר שלא לשנות ולקחת תמיד את הדלקת המנורה. למה? כי זה עדות שיש שכינה שורה בישראל. אם ככה אומר החידושי הערים דבר נפלא. אותו נר מערבי, כשהלך הושיהו וטמן את זה במחילות תחת בית המקדש, הנר המערבי דלק. וברגע שהנר המערבי דלק, המשיך הלאה לדלוק. ממשיך לדלוק, הוא נמצא תחת מחילות בית המקדש, והנר המערבי הזה דולק עד עצם היום הזה. אז לא רק מה שאלשיך כותב, שההדלקה הראשונה שהייתה בראש חודש ניסן, הדליק למעלה ומאז זה דולק, כותב לנו אלשיך הקדוש גם למטה. מאותו רגע כותב החידושי הערים, גם למטה ברגע שהוא טמנה, המנורה במחילות תחת בית המקדש היה הנר המערבי דולק, וזה נשאר דולק עד הסוף. אם אלה פני הדברים, רבותיי, בואו נלמד עוד יסוד אחד או שניים. יש בגמרא, בחז"ל הקדושים, בגמרא במסכת שבת, בגמרא בכמה וכמה מקומות, נעמוד עליה בסייעתא דשמיא דרך דבריו של רבינו בחיה בקד הקמח. השבת אנחנו נקרא בעזרת השם הפטרה שנקראת הפטרת נרות דזכריה. בעזרת השם יבוא יום ונצטרך לדבר על ההפטרה הזאת, זאת הפטרה שצריכה יותר משיעור אחד, מי זה זרובבל, מי זה רבי יהושע כהן גדול, מה הם עשו, מי זה ההר הגדול לפני זרובבל, מה זה המנורה הזאת שיש לה שני עצים מלמעלה ומהעצים האלה הזיתים נקטשים ויורדים לתוך גולה, ומהגולה הזאת יורדים לתוך מנורה עם שבע קנים, ולכל אחד יש שבע מוצקות, באורים נפלאים שהוא רואה, ושאותו מה אתה רואה, הוא לא מבין, אמר לו, לא בחיים ולא בכוח, שועות חן חן לה, זאת ההפטרה שנקרא השבת, אותה הפטרה אנחנו קוראים גם מתי? בשבת חנוכה אנחנו גם קוראים את ההפטרה הזאת, הפטרה מפורסמת מאוד, נרות לזכריה. בחז"ל במדרש, בילקוש שימויני, בספר זכריה, שואלים חז"ל, למה שבע? שבע נרות, למה שבע? נו, הרבה יש תשובות על זה. שצם חנקל, יש הרבה תשובות כנגד מה זה. יפה מאוד, אנחנו ניקח מה שהוא מביא. שבע, כנגד שבעת ימות השבוע. יש לך שבת, שבע ימות השבוע. אם שבעת ימות השבוע, אז מה זה אל מול פני המנורה יאירו? מה פירוש דבר אל מול פני המנורה? יש לך שלושה ימים לפני שבת, שלושה ימים אחרי שבת. כותב רבנו בחיה בקד הקמח ערך שבת, רבותיי תשמעו פילי פלאות. אומר רבנו בחיה,
אנחנו רגילים לומר נוסעים לסופש. ומה זה סופש? מה זה סופש? סוף שבוע. אומר רבנו בחיה, מה זה סוף שבוע? איזה סוף שבוע? סוף שבוע, אתה יודע מה זה סוף שבוע? מה הימים של סוף שבוע, אתה יודע מה הם? רביעי, חמישי, שישי, זה סוף שבוע. השבת היא לא סוף שבוע, השבת היא אמצע השבוע. למה? שלושה ימים לפני שבת מתחיל שבת. מה? רביעי, חמישי, שישי, זה לפני שבת. שלושה ימים אחרי שבת, ממשיך שבת. מה? ראשון, שני, שלישי. למה? להבדלה, בדיוק. עד מתי אפשר לעשות הבדלה? אחד אמר לי מקודם, הכאבי בטן זה עד יום שלישי. לא, עושים הבדלה עד יום שלישי. יפה מאוד. אומר אדם לשליחו, תן גט זה לאשתי לפני שבת, מתי מתחיל לתת לה את זה? מיום רביעי. תן גט לאשתי אחר השבת, עד מתי? יום שלישי. יוצא שהשבוע מתחיל ברביעי, כך אומרים, בשיר של יום, לכו נרננה. שם של... אז מה כמה? אז יש לך אמצע השבוע, זה שבת. השבת היא אמצע. שלושה ימים לפני ושלושה ימים אחרי. אומר רבינו בחיי, זה המנוירה התאוירו. המנוירה התאוירו שלושה מצד אחד, שלושה מהצד השני, אל מול פני המנוירו יאירו, הכל יונק מהשבת. זה התהליך, אומר רבינו בחיי בקד הקמח. אם ככה בא רבינו בחיי ואומר דובר נוירו, רבותיי. הנובי ירמיה, בפרק מם אומר הנובי, הוא מדבר על חילול שבס, כה אמר השם, ישמרו בנפשותיכם ואל תישאו מסע ביום השבת, ואם לא תשמעו לי לקדש את יום השבת, ולביתי שאת מסע, ובא בשערי ירושלים, תביאו את הסחורה בירושלים, ביום השבת, והצית אש בשעריה, ואכלה ארמונות ירושלים, ולא תכבה. אם אתם תמשיכו לחלל שבת, ותביאו סחורות בשבת, אני אצית את ירושלים, אין בית מקדש. כך אומר הנובי בירמיה פרק מם. שואל רבינו בחיי, אומר, אני לא מבין. קד הקמח, ערך שבת, אומר, אני לא מבין. בית ראשון חרב בגלל מה? עבודה זרה, גילו עריות, שפיכות דמים. על זה הוא לא מדבר, על מה? אם אתם לא תשמרו את השבת, אני אחריב את בית המקדש, אשרוף אותו. מה קרה? יש לך בית אזור, יגיעו השחרים, שתק מכל העבירות החמורות, ועל מה הוא מטריע על שבת? כך שואל קד הקמח. אומר קד הקמח, יש כאן דובר נפלא. אל מול פני המנוי רואירו שבעת הנרות, יש לך שבעת ימות השבוע, והשבת באמצע. שבת אמצעיתו של השבוע. שבת זה האמצע. שלושה ימים לפני, שלושה ימים אחרי, זה האמצע של השבוע. רבותיי, בית המקדש נקרא אמצע העולם. כך אומר הזוהר בפרשת סטרומו. אומר הזוהר, ארה קדישא אמצעיתא דעלמא. ארץ ישראל, אמצע העולם. ואמצעיתו דארה קדישא יהיו ירושלם. האמצע של ארץ ישראל זה ירושלים. ואמצעיתא דירושלם יהיו קודש קודושים. רבותיי, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה שומר את האמצע שלי, אני שומר את האמצע שלך. אם אתה שומר את האמצע שלי, מה זה? שבת קודש, זה שלי. ברוך אתה השם מקדש השבוס, זה שלי. אם אתה שומר את שלי, אני שומר את שלך, בית מקדש זה שלך. והשימותי את מקדשכם, בית המקדש הוא שלך. אם אתה תשמור את השבת שהיא האמצע שלי, היא תגן עליך. רבותיי, אומרת הגמרא במסכת שבס, אדם שומר שבת, אם הוא שומר שבת כהלכתו, אפילו עבד עבודה זרה, כדור אנוש, מוחלים לו. ללמדך בה כתוב, מה הכוח שיש בשבת. זה הדבר הראשון שהוא מביא. ממשיך שם המדרש, ילקוש שמויני, בזכריה, ומביא דבר נוסף. אומר הילקוש שמויני, והמנורות כנגד מה? שבעה קנים כנגד שבע מצוות האמורות בתורה. תרומות ומעשרות, שמיטה ויובל, מילה וכיבוד אביהם, ותלמוד תורה כנגד כולם. אומר הספר דברי אמס לרבי יצחק בן דוד מקושטא בדרוש השביעי שלו. מה הוא אומר? ששת הקנים הפונים אל המנורה, מה הקנה המרכזי לפי זה? התורה הקדושה. התורה הקדושה היא הקנה המרכזי, כל המצוות פונים אליה ותלמוד תורה כנגד כולם, זה הקנה המרכזי שיש כאן. רבותיי, זה הקנה המרכזי שיש כאן. בואו נלמד דבר נפלא. התורה הקדושה נקראת בשם אור, הבאנו מקודם. חמש פעמים כתיב אור בבריאת העולם. כנגד מה? כנגד חמישה חומשי תורה. האור יוצא מהקודש הקודושים.
האור זה אהרון. למה נקרא שמו אהרון, אומרים חז"ל? יודע למה נקרא שמו אהרון? כי ממנו יוצא האור, לכן הוא נקרא אהרון. וכמו שהקדוש ברוך הוא בראשית הבריאה, מה עשה? דבר ראשון, מה עשה? אור. ויאמר אלוקים, יהי אור, זה הדבר ראשון. לכן גם עשו את אהרון דבר ראשון. מה הוא עשה אז בצלאל הדבר ראשון? עשה אהרון, למה אהרון? כנגד ויהי אור, כתוב בחז"ל, אור? האור שיצא מהתורה הקדושה, זה האור שאיר מאיפה? מתוך קודש הקודשים. אומרים חז"ל, בבית ראשון, הוא בא והניח בין הבדים, בלי שום בעיה, בית שני היה חושך. אומר הירושלמי, מגשש, למה? כבר לא היה אהרון. רבותיי, מקור האור מגיע משם. הנר המרכזי מה הוא? תוירו! במקום אחר בחז"ל מביא את זה הנועם אלימלך. שבעת הקנים כנגד מה? כנגד שבעת האושפיזין. אברום, יצחוק ויעקב אחד, מוישה באמצע, אל מול פני המנורה יאירו, אהרון, יוסף ודוד. מוישה באמצע, תוירו באמצע, התוירו ומוישה רבינו הם האמצעים, אל מול פני המנורה יאירו. זה הדבר המרכזי. רבותיי, כנר מצוו ותוירו אוירו. האור הזה שנמצא אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, הכוונה אל מול מה? אל מול הקנה המרכזי. מה הקנה המרכזי? זה הכוונה אל התורה הקדושה. אלה הדברים בסייעתא דשמיא. אם ככה, אני רוצה ללכת רק לדבר אחד. אחרי שלמדנו את זה, חלשה דעתו של אהרון שהיה לא הוא ולא שבטו. מה הנחמה שיש כאן? אומר הרמב"ן חנוכה. אומר אלשיך הקדוש, לא, אתה מדליק פה, נדלק למעלה. אומר אלשיך הקדוש, נשאר דלוק לנצח. אומר לנו ספר הזכות לחידושי הערים, הדלקת במחילות תחת בית המקדש. כאן בא המדרש ואומר דבר חידוש. בא תוירו ומגלה לנו אל מול פני המנוירו, יאירו שבעת הנרות. כל הכוח של לימוד התורה מגיע דרך המנוירו, דרך הנר המרכזי, כי נר מצוו ותוירו אויר. אור התורה זה האור שיוצא החוצה, זה האור אמר הקדוש ברוך הוא למוישה רבנו, תנחם אותו. מה תנחם אותו? שלך גדולה משלהם. למה? כי תוירו לא יוצאת מעם ישראל, אלא דרך שני שבטים. אחד יסוחור, כמו שכתוב בפסוק, כתוב בבני בינה יודי בינה לעתים, והשני משבט לוי. מה כתוב? מה כתוב את השבט? יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. שלך גדולה משלהם, התוירו מובטח לנו, שלא תשכח עדות מפי זרעו. התורה היא נצחית ותישאר נצחית. דבר נוסף הבטיח לו, התורה שלך גדולה משלהם, התורה תמשיך, התורה תמשיך, אתה ואחיך, מוישה רבינו, תוירו שבכתב, אהרון הכהן, תוירו שבעל פה, כמו שכותב הנציב, שהאור של התורה שיוצא מן המנוירו מכוון כנגד תוירו שבעל פה. התורה היא נצחית, התורה תישאר איתנו. עם אלה הדברים, אני רוצה רק ללכת לעוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא. תורתו ומשנתו של החנוכה סטוירו. באמת הייתי צריך להאריך בזה שיעור שלם, אולי בעזרת השם לקראת חנוכה. רבו ישי, כתוב בחז"ל הקדושים בגמורה במסכת חגיגי דף י"ב, אומרת הגמורה, בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם וכתוב בתורה ויהי אור. מה ויהי אור? האור הזה ששת יש ימי בראשית, האור הזה, מה זה, איך קוראים לו חז"ל? אור הגנוז. אור הגנוז, אין לנו מושג. איפה זה? שבעה ימים היה האור הזה, אומר את הגמורה, בסוף הקדוש ברוך הוא ראה שיהיה רשעים בעולם, יהיה דור המבול, יהיה דור הפלוגה, יהיה דורות של רשעים. אור זה תוירו, ירצו למחוק את התורה. לקח הקדוש ברוך הוא את האור הזה וגנז אותו. היכן גנזו? איפה גנז אותו, אומרים חז"ל? אתה יודע איפה גנז אותו? בתוירו הקדושו. יש עוד מקומות שיש, לא ניכנס כרגע. בתוירו הקדושו. רבותיי, האור הזה מחלוקת בחז"ל. מתי היה? מההתחלה עד יום שישי, עד יום מוצאי שבת, היה מראשון עד רביעי. בראשון הוא ברא, ברביעי הוא תלה. הגמרא שם מביאה מחלוקת. כל אחד ושיטתו. השיטה האחרונה מה? ביום שישי, כשהיה אדם הראשון, מתי היה האור הזה? יום שישי בבוקר הדליק הקדוש ברוך הוא את אור הגנוז וסיים אותו במוצאי שבת. כמה שעות עבד האור הגנוז? כמה שעות הוא עבד? 36 שעות. משישי בבוקר עד מוצאי שבת. 12 שעות של שישי יום, 12 שעות של ליל שבת ו-12 שעות של שבת. סך הכל 36 שעות.
36 שעות דלק האור הגנוז, שאני לא יודע מה זה. אני רק יודע שהאור הגנוז הזה זה דבר נעלה מאוד. אומר אבני סוסחור, ואומר, אומרים עוד מפרשים, כולם הולכים באותו קו. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, אמור אל אהרון שלך הגדולה משלהם. אמר הקדוש ברוך הוא למוישה, כשבראתי את העולם, השתמשתי באור הגנוז. ביום מוצאי שבת לקחתי את האור הזה וגנזתי אותו. עכשיו כשאהרון מדליק את המנורה, אני מכניס במנורה את האור הגנוז, את אותו אור שגנזתי לצדיקים, עכשיו זה יהיה מתוך המנורה. תנחם אותו, אף אחד לא ראה את אור המנורה. הביאו הנשיאים, הביאו כף אחת עשרה זהב, הביאו קטורת יחיד, הביאו מה? הביאו לנו סעיר בלי חטא, הביאו, אני הולך להראות לך אהרון, אור הגנוז, בדקת המנורה, אתה מדליק את המנורה הזאת. רבו ישי, אומרת התורה, ויעש כן אהרון. מה זה ויעש כן אהרון? אומר רש"י, מה ויעש כן אהרון? אומר רש"י, מלמד שלא שינה. אומר הרב רבי של בחנוכה, סתוירו רבו ישי, תשמעו רבותיי ותכין אבשכם. ביום הראשון שנכנס המשכן, זה בעצם היה בריאת עולם מחודשת. למה בריאת עולם מחודשת? ויהי המקריב ביום הראשון, נחשון בן עמינדב. שואלים חז"ל, למה ראשון? מה זה ויהי ביום הראשון? אומרים חז"ל, ראשון? ראשון למעשה בראשית. למה ראשון למעשה בראשית? כי במעשה בראשית כתוב, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. הקדוש ברוך הוא אמר, עכשיו שאתם חונכים את המשכן, אומר את הגמורה במסכת מגילה, הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כיום שנבראו בו שמיים וארץ. היום הזה של חנוכת המשכן הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כיום שנבראו בו שמיים וארץ. השמחה הגדולה הזאת הושבתה, לכן כתוב ויהי ביום השמיני ולא והויו. למה כתוב ויהי ביום השמיני? כי נפטר נרו נדב ואביהו, כך אומרת הגמורה במגילה. בעצם אתה כתוב והויו, שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, חונכים את המשכן. כל חייו הקדוש ברוך הוא מהתחלת הבריאה רצה שיהיה השראת שכינה בתחתונים. הנה הגיע היום, הגיעה השעה, הולכים עכשיו לבנות את העולם מחדש, משכן, השראת השכינה. רבו ישי, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, אמור אל אהרון, שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומיטיב את הנרות. וברגע שתדליק למטה את המנורה, אתה יודע מה תעשה? מגלה לך את האור שנקרא אור הגנוז, אף אחד לא ראה אותו מהבריאה. אומר הרי רבי רבי של בוא תראה דבר פלא. בריאת העולם ביום הראשון, מה כתוב? ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. וירא אלוקים את האור כי טוב, ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך. ויקרא אלוקים לאור יום ולחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. ביום השני, מבדיל בין מים למים. מה כתוב? ויעש אלוקים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת הרקיע, ובין המים אשר מעל הרקיע. מה המילים הבאות? ויהי כן. היום השלישי, אומר הקדוש ברוך הוא, ויאמר אלוקים תדשא הארץ דשא, עשב מזריע זרע. עץ פרי עושה פרי למינו, אשר זרעו בו על הארץ, ויהי, כן, הלאה. יום רביעי, והיו למאורות ברקיע השמיים להאיר על הארץ, ויהי, כן. יום חמישי, עשה את התנינים הגדולים וכולי וכולי, מה כתוב אחרי זה? אותו דבר, למדנו מכאן שכל יום מימות השבוע, מה יש לנו? כתוב ויהי כן. ויאמר אלוקים תוצא הארץ נפש חיה למינה, בהמה ורמס. למינה, וחייתו הארץ למינה, ויהי כן. יופי, אז יש לנו כאן ויהי כן. בכל יום מימות הבריאה יש ויהי כן. ביום השישי, אותו דבר. ויברך אלוקים אותם ויאמרו וכו' וכו', וכל חיית הארץ וכל בשמיים, אשר בו נפש חיה כל ירק כסף לאוכלה, ויהי. איזה יום יחיד לא כתוב ויהי כן? יום ראשון לא כתוב ויהי כן. שואל הרמב"ן, כל ימות השבוע ויהי כן, חוץ מיום ראשון? אומר הרמב"ן, אתה יודע למה לא כתוב ויהי כן? כי הקדוש ברוך הוא לקח את האור הגנוז שהוא עשה ביום ראשון וגנז אותו. אז לכן לא כתוב ויהי כן. למה? כי העולם לא הגיע לשלמות, כי האור הגנוז, הוא גנז אותו. הוא ראה שרשעים עתידים להיות. לא ראה מבול, לא ראה פלוגי, ראה את הרשעים. אמר, אין כבר ויהי כן. אומר הרב רבי אשל, אומר את התורה בפרשת השבוע,
אומרת התורה, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. ויעש חן אהרון, מה זה ויעש חן אהרון? את אותו ויהי חן שהיה צריך להיות בששת ימי בראשית. למה? כי נברא בו האור הרנוז וגנז אותו הקדוש ברוך הוא בתורה. הגיע היום הזה שהחזיר את האור. מתי הוא החזיר אותו? החזיר אותו ביום הזה שהקדוש ברוך הוא חנך את המשכן. ויעש חן אהרון, מה זה מלמד? שלא שינה, הוא עשה בדיוק מה שאמרו לו, נדלק האור הגנוז, והאור הגנוז הזה נכנס בתוך המנורה. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, תגיד בבקשה לאהרון הכהן, שלך גדולה משלהם. מה? המעשה שלהם היה, נגמר, אין יותר. קורבנות הניסים היה ואינם. המעשה שלך, הדלקת המנורה שלך, מה הדלקת המנורה שלך? אתה מדליק, אתה מדליק את האור הגנוז. המתנה של הדלקת הנרות זה האור הגנוז. רבותיי, אם ככה נחזור לרמב"ן, אומר הרמב"ן, במה ניחם אותו? במה הוא ניחם אותו, אומר הרמב"ן? ניחם אותו בחנוכס הניסים, בחנוכס החשמונאים, וזה הוא ניחם אותם. מה שואל העל שלך הקדוש? זה מנהג באלמה, מה הנחמה הזאת? זה שמונה נרות ולא שבע. מה הנחמה? זה מנהג באלמה. כך הוא שואל, חוץ מזה, כולם מדליקים. מה החידוש הגדול? אני רוצה לומר לכם דבר אחד מה החידוש הגדול. החידוש הגדול שכותב הרוקח, כמה דלקות, כמה אנחנו מדליקים בחנוכה? כמה? 36 נרות אנחנו מדליקים בחנוכה, נכון? ועוד 8 שמשים, ביחד נהיה 44. אבל הנרות כמה צריכים להדליק? 36. כותב הרוקח, אני מקריא לכם רוקח, אומר הרוקח. הלכות חנוכה, ומדליקים בחנוכה 36 נרות. הכוונה לנרות שיש לנו חוץ מהשמשים. לפי שבחנוכת העולם נתן אלוקים ברקיע השמיים להאיר כדאית בפסיק תרבוסי. אותו אורה נשתמש באדם הראשון הייתה 36 שעות. כנגד ה-36 שעות שאדם הראשון נהנה מהאור הגנוז, לכן אנחנו מדליקים 36 נרות בחנוכה. ולמה 36 נרות? רמז, זה למטווח שעות ששימשה אותה מנורה, אותו אור במייצה בראשית, שנאמר את האור הטוב כי טוב. וג' טגים יש על האות ט' של טוב, בתורה יש עליה 4 טגים. כי 4 פעמים ט', כמה זה? 36, הם למדווה כנגד למדווה שעות. אם ככה במה נחמו, בנרות החנוכה, שאלנו מה נחמה בחנוכה, אמר לו תשמע, הנר הנרות שאתה הדלקת במשכון, זה היה אור הגנות, מה נגמר? אומר לא. כל חנוכה אני מחזיר מחזרה, אומר הבני סוסחו, כל חנוכה חוזר בחזרה האור הגנוז. למי זה חוזר? למי שיודע מה זה אור הגנוז ויודע מה אתה מדליק. אומר המדרש, המדרש נמצא בתהילים, אני אקריא לכם את המדרש בתהילים. אומר המדרש, ילקו שמויני תהילים, רמת תף רשות חת. דוד המלך אומר בתהילים, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב עצים לא ישב. כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יגה יומם, אומרת התורה, יומם ולילה, ועד כעת שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן ביתו, ועלה הוא לא ייבול. אלא מה? בכל אשר יעשה, יצליח. יפה מאוד. מה הפסוק הבא? לא כן הרשעים! כי אם כמוס אשר תטפנו רוח, על כן לא יקומו רשעים במשפט וחטאים בעדת צדיקים. כי יודע השם דרך צדיקים ודרך רשעים תובד, אומר המדרש. אומר רב יודן, אומר הקדוש ברוך הוא לרשעים, אני בראתי את העולם בכן, שנאמר ויהי כן. ואתם אמרתם לא כן? אתם אמרתם לא כן? שנאמר, מה כתוב בפסוק? ולב לרשעים לא כן, מופיע בספר משלי. חייכם, על כן לא יקום רשעים במשפט. פירוש הדבר, הרשעים שאמרו לא כן, הם לא יזכו לאור הגנוז. מי יזכה לאור הגנוז? אלה שאמרו וייכן, מי החזיר לנו את אור הגנוז? אהרון הכהן בהדלקת המנורה החזיר לנו את האור הגנוז. וזה המנרה, במה הוא מנחם אותו? שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומיטיב את הנרות. במה? אתה מדליק ומיטיב את הנרות, מורד לך אור הגנוז, וזה השבח החדש שיש לנו. במה שיבח אותו? במנורה. כולם שואלים מנורה, מה הוא שיבח? שיבח אותו במנורה, א' היא נצחית, יש למעלה מנורה, אומר אל שלך הקדוש, יש למטה במחילות, אומר לנו
ספר הזכות לחידושי ערים. המנורה הזאת קיימת לנצח. זכות הטוירו, זכות השבס, הכל יש לנו באותה מנורה. והזכות הזאת של האור הגנוז. רבותיי, השבוע איבד עם ישראל את גדול הדור, הגאון הרב ירחמיאל גרשון אדלשטיין, זכר צדיק לברכה. אני לא הולך עכשיו לתת מדברי הספד, אני רק רוצה לומר דבר אחד, מה אני למדתי ממנו. החזוניש, זכר צדיק לברכה, אני לא הולך עכשיו לדבר על גדלותו בתורה, כי אני לא דיברתי איתו אף פעם, לא שאני יכול לבחון, לא דיברתי איתו אף פעם. אבל דבר אחד, שמעתי מגדולי גדולי גדולים, שהיו מדברים איתו בדרך קבע, אין סוגיה אחת שדיברו איתו, לא בקודשים ולא בטהרות, ולא בדברים חמורים שבכל התורה כולו, אין דבר שהוא אמר לא יודע. בכל דבר שדיברו איתו ידע על, ברור על הרגע, לא תן לי לבדוק. על המקום קיבלת תשובה. לא, אני אמרתי, דיברתי עם אנשים, פוסקים, מורי הוראה בישראל, שאמרו לי שהביאו להריצו לו שאלות מכל העולם, לא אמרו, על המקום הייתה תשובה, וכל תשובה מקור, וכל תשובה מקום. גדול בתורה יודע את כל התורה כולו. המנוירה תאוירו, 70 שנות הרבצת תורה, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. דבר אחד אני רוצה לומר, החזוני שעיד עליו, חזוני שעיד עליו, שהחזוני שנפטר לחשבוני בערך, הוא היה בן 33 בערך, חזוני שנפטר בתו שין תדבר. אז תעשו חשבון, כמה זה יוצא מתו שין תדבר, תעשו חשבון, כמדומני 33 שנים הוא היה בחיי החזוני. החזוני שעיד עליו שהוא בעל מום, בעל מום, איזה מום? אמר החזוניש, אין לו גייבה. אין לו גייבה. בעל מום. תלמיד חוכם צעיר שיהיה בו, שמינית, שיהיה בשמינית. אין לו גייבה, אמר החזוניש. אין מושג כזה של גייבה. והאיש מוישה אונוב, מכל האדם אשר על פני האדמה נאמר עליו. מה, אתה הולך להשוות אותו למוישה רבינו? אני לא הולך להשוות אף אחד לשום דבר. אני יכול להקריא לכם, רוח חיים באבות, רבי חיים מוולוז'ין. בואו נקרא רב חיים מוולוז'ין, מילה במילה, ונראה כאן דבר נפלא. דבר ראשון צריך לדעת, שהשל"ה הקדוש כותב, שהמעלה הזאת של הענווה, מוישה רבינו, אבי הנביאים, מבחר המין האנושי, במה הקדוש ברוך הוא משבח אותו? מה השבח הגדול? והאיש משה ענו. זה השבח שהוא מצא לשבח את מוישה רבינו. אני רוצה להקריא לכם רוח חיים באבות. רבותיי, כמה דקות לזכותו של הצדיק. ועוד אפשר להסביר לשון קבלה במוישה רבינו. מוישה קיבל תוירו מסיני ומסורו ליהושע. אז הוא קיבל. אומרת הגמרא בסויטו דף מ"ז, מי שמת יוסי בן יועזר, בטלו אשכולות. מה זה אשכולות? איש שהכל בו. כוונתם במליצה זו על דרך שדרשו ושדייך לאשכולות. מה האשכול הזה, כל הגדול מחברו, נמוך מחברו? כן, תלמיד חוכם. והעניין, כי על ידי הענווה זוכה האדם הכל. וכמו מוישה רבינו עולו ושולוים, שהיה אדון הנביאים ואב החכמים, לא נשתבח אלא בענווה. וכל מה שזכה הוא בעבור ענוותנותו. תשמעו מילים של רבי חיים מוולוז'ין. ואילו היה עכשיו אדם ענב כמוישה, היה זוכה ודאי לתוירו בשלימוס. אם היה אדם כאן בדור הזה, אחד שיש לו ענב כמו מוישה רבינו, היה זוכה לתוירו בשלימוס. כמאמר חכמים זיכרונם לברכה, למה נמשלה תורה? למים. מהמים מניחים מקום גבוה והולכים למקום נמוך. אבדי ותוירו אין מתקיימים אלא במי שדעת או שפי לעולו. ורצונם לומר, כמו המים הולכים ממקום גבוה דרך מדרון למקום נמוך, ושם מתקיימים, אף דברי תוירו אין מתקיימים, אלא במי שדעת או שפי לו. כן התגלגלה תוירו עד מוישה, שהוא האיש הענב מכל, ושפל ונמוך ביותר. וכמו כלי, כל מה שדופנו יותר דק, מחזיק יותר. אז שאם תהיה כקליפת השום, היא כמעט כולה בית קיבול. כן האדם, כל שרוחו יותר נמוכה, נשאר ביותר מקום פנוי לקיבול התורה. ורם לבבך, אם אתה מתגאה ושכחת. רוצו לא ימר כיוון שגבה למעלה, ממילא לא נשאר מקום פנוי לתורה.
על כן תצא התורה חס ושלום. תשמעו הגדרה של רבי חיים מוולוז'ין. כי מלא רתעה את השם, כמים לים מכסים, אומר הנביא ישעיהו פרק י' א'. כמו המים המכסים לים, במקום שהוא עמוק ביותר, נכנסים שם המים הרבה יותר עמוק. אומר רבי חיים מוולוז'ין, אתה הולך בחוף הים, יש לך גובה מים חצי מטר, אתה נכנס, פתאום יש בור של קילומטר, קילומטר עומק. כמה מים נכנסים בבור הזה? כל המים, העומק של הבור של הקילומטר. אומר פשוט מאוד, אותו דבר. כאשר אדם מנמיך את עצמו ומשפיל את עצמו, ככה נכנס בו יותר דורה. למה? הוא כמו בור. שבן אדם הוא כמו הר, לא נכנס כלום. אחד הוא כמו בור, שם נכנס יותר תורה. זה הגדלס והגאונות של רב גרשן אדלשטיין, זכר צדיק לברכה. זה היסוד שלו. היסוד שלו היה בנוי על מידס הענווה. מעולם לא כעס. מעולם לא ראית אותו כועס. גם יכל להיות בסערה. גם כשהיה בסערה לא ראית אותו כועס. כשהייתי רואה את הפנים שלו, הייתי אומר, עליו מדבר הרמב"ן. איגרת הרמב"ן, אתם קוראים כל יום. בואו נקרא ביחד. שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. תתנהג תמיד לדבר כל דבריך בנחת לכל אדם ובכל עת, ובזה תנצל מן הכעס. מעולם לא ראו אותו כועס, גם לא בסערות עצומות. יכל להיות מבפנים, בחוץ לא ראו שום דבר כועס. שהיא מידה רעה להכתיב בני אדם. וכן אמרו רבותינו זכרונם לברכה, כל הכועס מיני גיהנום שולטים בו, שנאמר, ואסר כעס מלבך. והווה רעה מבשרך, ואין רעה אל הגיהנום, שנאמר, וגם רשע ליום רעה. וכאשר תנצל מן הכעס, תעלה על לבך מידת הענווה. אומר לנו כאן הרמב"ן, רבותיי, אם אין כעס, יש ענווה. זה המקור. שהיא מידה טובה מכל המידות הטובות, שנאמר עקב ענווה יראת השם. ובעבור הענווה תעלה על לבך מידת היראה, כי כיסא לטיבך תמיד, מאין באת, ולאן אתה הולך, ושאתה רימה ותולעה בחייך, אף כי במותך, למי אתה עתיד עדן וחשבון, לפני מלך הכבוד. זה הפתיחה של הרמב"ן. מה אומר לנו הרמב"ן? כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו, וכאשר תנצל מן הכעס, תעלה על לבך מידת הענווה. והאיש מוישה אונור, אומר לנו רבי חיים מוולוז'ין, אדם שמגיע לדרגה של הנובה, של מוישה רבנו, אין ספק שהוא הגיע להיות גדול הדור כמו מוישה רבנו. השבוע דיברתי עם אחד התלמידים שלו. הוא עצמו, תלמיד חוכם מופלג, יודע ש"ס, בבלי, ירושלמי, שולחן ערוך, הכל, תלמיד שלו, אחד התלמידים הטובים שלו. דיברתי איתו, אמרתי לו, תספר לי סיפור אחד על הרבי שלך. תספר לי סיפור, אני לא זכיתי ללמוד אצלו. תספר לי סיפור עליו, הוא אומר, אספר לך סיפור עליו. שיעור ב', הגעתי לישיבה. הוא אומר, עשיתי מה שנקרא קצת להשתכשך עם הרבנים. איך אתה משתכשך עם הרבנים? אתה בא לדבר איתם בלימוד. מצאתי איזה קצוי שחוי של. מדהים! מקצוי שחוי של משהו שאמרתי, זה יענה על כמה שאלות. נפלא ביויסר. מה עשיתי עם הקצוי שחוי של? רצתי לרב גרשן אדלשטיין. אמרתי לו, כבוד הרב, מצאתי בקצוי שחוי של כך וכך וכך. הוא אומר, מה באמת? אבל הוא כן אחר, תביא את הקטוי של חושן, אני רוצה לראות. הבאתי את הקטוי של חושן, באתי, הבאתי אותו ממרחק, שמתי זה לפני הרב, משקפיים לא היה לו. עד גיל 100 ויש לו בחודשיים, הוא הלך בלי משקפיים, ברוך השם, בלי מקל, בלי משקפיים. לא עצר משקפיים, מסתכל בתוכו, וואו, איזה קטוי של חושן, וואו. ואמר, אם זה אפשר ליישב את זה, ואפשר ליישב את זה, זה משהו, בלי נדר, אני הולך לטפל בקטוי של חושן, וואו, וואו, וואו. הבחור ברוך השם, כולו כמו טווס. ברוך השם, הוא הראה לרב גרשן קצות החושן. בחור בן 17 הראה למישהו בן 85 קצות החושן, הוא חשב שהוא גילה את אמריקה. בערב הוא למד עם החברושה שאומר, אל תשאל, היום הראיתי לרב גרשן קצות החושן, הוא לא ידע מזה. ומה, מה? איזה קצות החושן? הקריא לו את הקצות החושן, אמר, תגיד, אתה בסדר? כל השבוע השיעורים שלו זה על הקצות החושן הזה. כל השבוע מדבר על זה. מה יגיד לך, הלו? לא שמעת שדיברתי על זה? הוא אומר, תביא, תביא את זה, וואו, איזה חידוש. הוא נהיה טווס, התקשר להורים שלו, הלו? אני יודע, כבר כמו רב גרשון, ברוך השם. הוא אומר, שום מילה לא אמר לו, לא שהוא למד את זה, לא שהוא מכיר את זה, שום דבר. זה מידת הענווה, זה מידת הענווה שיוצרת כלי קיבול לתוירו.
אדם שכל חייו יאיר פנים, אדם שלא נגע בזבוב, לא נגע בזבוב, אף אחד הוא לא פגע באדם מעולם. האדם השולם, זה היה רב גרשן אדלשטיין, האדם המושלם, 100 שנות חיים, 75 שנות לימוד תורה והרבצת תורה, 75 שנות הרבצת תורה, 95 שנות לימוד תורה, זה היה רב גרשן אדלשטיין, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, אלה 70 שנות הרבצת תורה שהאירו, היא רצון שעולה עכשיו למרום, היא רצון לפניו, יפה אבינו בשבשמיים, שיהיה לנו מליץ יושר לפני כיסא הכבוד, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.